מרגש. הנה גם שרון, היי. היי שרון. אהלן, ערב טוב. הנה גם שירה פה, איזה כיף. הנה, יש לנו כבר 32, אני לא רואה את כולם, אבל יש. רואה איזה רקע יש לשירה, זה לא סתם. נעמי, לכן יצאתי לשנייה וחזרתי שוב. אמור להיות הרקע? אז מי שלא יודע, זה הרקע של קריאת אונו, תסתכלו איזה יופי. בית ספר למוזיקה. כן, נכון. זהו, עכשיו מתחילים כבר לחזור לשם, אז רק להזכיר לכולנו. כן, שיש דבר כזה, את אומרת. שאפשר להיפגש, וואו. לגמרי. מה אתם אומרים, שרה? עוד 4 דקות ניתן? כן. שלום לכל מי שהצטרף, מיד נתחיל. בדיוק צירפנו אנשים חדשים, אז ככה קיבלנו אותם. מיד נתחיל. הנה דורון אלמוג גם ישנו, היי דורון. שמחה לראות אותך. תודה נעמי. גם אחותי פה, לא תאמינו. היי אורית. יש איזה יתרון גדול לזום, שרואים את השמות לכולם. הנה, גם ורד פה. היי, ורד. בהתחלה שכתבת לי בהצלחה, חשבתי שלא תבואי, אז אני שמחה לראות אותך. אני לא שומעת אותך, חיבית את הכל. אני אומרת שהגזמת, מה פתאום? אין מצב. בכיף, בשמחה. מה את אומרת, שרה? עוד דקה? דקה בדיוק ונתחיל. אוקיי. הנה, מיכל גם נכנסת עוד מעט.
אפשר להתחיל לדעתי. בואי, בואי נתחיל. גם חגית פה אני רואה. יאללה. נפים, אנחנו מקליטים? כן. גיא? כן, אנחנו 42. עכשיו אני מתחילה, אז... בבקשה. כן, אנחנו מוקלטים. אני שם אותך. טוב, תודה. אותי, את שרה, בבקשה. שלום לכולם וברוכים הבאים. אני שמחה לראותכם כאן בערב המיוחד הזה, המוקדש להשקת הספר אבי הפוטנציאל האנושי מאת הרב דוקטור רפי פוירשטיין. הערב נפגוש שורה של דמויות מרתקות. נפתח בברכות מאת פרופסור נעמי הדס לידור, מנהלת בית הספר הארצי לשיקום, דוקטור טל ברגמן, ראשת אגף בריאות הנפש במשרד הבריאות, ששלחה ברכה מוקלטת, ופרופסור שירה ילון חיימוביץ', דיקנית הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו, וראשת המכון הישראלי להנגשה קוגניטיבית. לאחר מכן, יהיה איתנו אלוף במילואים דורון אלמוג, פעיל למען אנשים עם לקות שכלית המשולבת בלקות נוספת, מקים ויושב ראש הכפר השיקומי עלי נגב. אלמוג חתן פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. יספר לנו על הקשר בין פוירשטיין לאחיינו. בהמשך תדבר חברת הכנסת הטריה מיכל ולדיגר, שהצהירה שמטרתה העיקרית והצטרפותה לכנסת היא לקדם את מצבם של המתמודדים עם מחלות נפשיות ומשפחותיהם. ולאחר מכן נעבור אל רפי, אביו של הספר, שמהווה תרומה חשובה לכל המאמינים בדרכו של פוירשטיין. אחריו תעלה ותבוא רבב נאסר, מנהלת אורט מקיף ערבי רמלה. לפני 6 שנים יצא בית הספר למסע עם מכון פוירשטיין. היום תשמעו מפיה על מסע מרתק זה. משם נעבור להצגת פרויקט קשת למשפחות, אחד הפרויקטים החשובים שיזמה פרופסור נעמי הדס לידור, המבוסס על תורתו של פוירשטיין. ההרצאה תינתן ביחד עם גברת חגית רצון. אחרון הדוברים יהיה מתניה רגר, מרצה לחינוך מיוחד בקריה האקדמית אונו. לבסוף יסכם את הערב הרב דוקטור פוירשטיין. בטוחה שתיהנו מערב זה. ועכשיו אני מתחוותת להזמין את פרופסור נעמי הדס לידור, מנהלת בית הספר הארצי לשיקום שילוב והחלמה בקריה האקדמית אונו, ובין המובילים את תחום השיקום בבריאות הנפש בארץ. נעמי חינכה דורות שלמים שעליהם נמניתי גם אני. על ברכיה התחנכתי והיא הייתה לי לדמות מופת. בזכותה אני כאן איתכם. נעמי, בבקשה. טוב, מי שפתחה את, את הערב הזה זו שרה דאס, שהיא דוקטור שרה דאס, והיא איש הפיתוח בבית הספר לשיקום. אני מאוד שמחה שפתחת את הערב הזה. אז איך כל זה התחיל מבחינתי? הייתי מרפאה בעיסוק בהתחלה, מתחילה. לא הבנתי למה לא מטפלים במסגרות השיקום באנשים שיצאו מאשפוזים בבתי חולים פסיכיאטריים. שאלתי למה. אמרו לי כי אין להם סיכוי להחלים, להשתפר, להשתלב, וביקשתי לנסות, וחיפשתי דרך. כי ראיתי שבאבחון רגיל הם איטיים מדי, ופעמים רבות הם נכשלים. אחרי חודשים של סיפור, זה היה לפני עידן האינטרנט, שמעתי משהו, התעניינתי, חיפשתי, והגעתי לרובן פוירשטיין. והתחלתי ללמוד. ואחרי 2 שנים, בהם התחלתי לעבוד בדרך הזאת, הסתבר שגם אחרי אשפוז פסיכיאטרי, למרבה הפלא, אפשר ללמוד, אפשר לעבוד, אפשר להתקדם, והבנתי שזאת הדרך שלי. כשאני מנסה לזכך את מה שלמדתי מרובן, האדם, המחנך, הפסיכולוג, אני יכולה לדבר על האהבה שלו לכל אדם, על האמונה שלו בכל אדם, ביכולתו ללמוד ולהשתנות כדי להשתלב בחברה בה הוא רוצה לחיות, ללא קשר לגילו,
למוגבלותו, למחלתו, למקום ממנו הוא בא, ולגנים איתם הוא מביא לעולם. ואני יכולה לזכך את האופטימיות, את התקווה, את העקשנות וההתמדה האינסופית שלו, הסבלנות והסובלנות. אני רוצה לספר לכם על כמה אנקדוטות שימחישו זאת. היום כבר כולם מדברים על חקר המוח ועל האפשרויות הטכנולוגיות למדוד ולראות את השינויים הקטנים שמתרחשים בו בעקבות התנהגות, לימוד, טיפול וכדומה. כשרציתי לעשות דוקטורט לפני מיליון שנים בערך, רובן ביקש, ממש התחנן, שיקח מקרה אחד של אדם שנפגע בראשו, אטפל בו בשיטתו, ועקוב בבדיקות פיזיות, טכנולוגיות שונות, אחרי השינויים שחלים במוחו. כשניסיתי למצוא שותפים לרעיון בין חוקרי המוח אז, הם קצת גיחכו ואמרו, אולי פעם, עוד לא, ואני ויתרתי. אבל הוא היה בטוח שאפשר, והיום באמת אפשר, אחרי כ-30 שנים בערך. בשנים שהייתי נוסעת פעם בשבוע לירושלים לראות אבחון שרובן נושא, ולראות איך ילד ומבוגר נכנסים לאבחון, והוא מבויש, מפוחד, לא מסתכל בעיניים שלו בתחילה, ולראות אחרי שעה את אותו ילד ומבוגר יוצא עם חיוך ממנו. כמו שרונן, אחד המטופלים של רובן, אמר פעם בכינוס שארגנתי ביום ההולדת 80 של רובן על הבמה, אני קורא לרובן איש מסוכן, מסוכן מאוד, אתה נכנס אליו מיואש ועצוב ורוצה רק ללכת הביתה ולבהות בטלוויזיה, ואתה יוצא ממנו, ולפתע בלי שהרגשת, אתה רוצה להיות דוקטור. פעמים רבות הרגשתי שרובן הוא כמו משה רבנו שהיכה על הסלע במדבר והוציא ממנו מים. רבים ביקרו את שיטתו, על האופטימיות הבלתי נלעת שלו, על כך שגישתו לא מציאותית. הוא היה כפי הנראה הראשון שיצא נגד החינוך המיוחד בארץ, ודיבר על השילוב של הילד עם המוגבלות בחינוך הרגיל, כי רק כך יוכל להתקדם, רק כך הוא ירצה ללמוד, רק כך הוא יימשך למעלה. כבר בשנות ה-70, אז, כשדיבר על כך, כמעט רגמו אותו באבנים, והנה היום השילוב הוא חוק במדינת ישראל, ואין כמעט איש חינוך או שיקום שלא ידבר בעדו. רובן יצא נגד האבחון הסטנדרטי שבודק את המצב התפקודי של האדם היום. כבר בשנות ה-60-70 של המאה הקודמת, קבע שכדי לבחון את יכולתו של האדם, יש לתת לו הזדמנות, יש לתת לו התאמות כפי שהיום מכנים זאת, ובכך לאפשר לו להתקדם, להראות את הפוטנציאל שיש בו. מאחרי פיתוח זה של מודל האבחון הדינמי, עמדה שוב האמונה שהאדם נולד עם יכולות, וצריך לתת להן אפשרות לבוא לידי ביטוי, לאפשר לכל אדם ללמוד ולהשתנות. עדיין היום לא קל להטמיע את האבחון הדינמי בכל המערכות. זה דורש למידה, זה תהליך ארוך, ויחד עם זה, האבחון הדינמי מאפשר שינוי, תהליך עבור אוכלוסיות רבות של אנשים שלא יכולים בלי זה. זה פרויקט לא פשוט, הוא מעורר הרבה חילוקי דעות. רבים אומרים עדיין, אם האדם הצליח עכשיו, מה שלא הצליח לפני מספר שעות, כנראה שהדיאגנוזה שלו ההתחלתית לא הייתה נכונה. רובן מעולם לא הסתפק רק בתיאוריה. הוא פיתח את גישת חינוך, טיפול, גישת תיווך שעומדת בלב התיאוריה ומדברת על תקשורת בין אנשים, תקשורת שמאפשרת למידה. הוא פיתח דרכי אבחון שבתוכם הכניס את רכיב הלמידה. הוא הכניס את חשיבות שינוי הסביבה על ידי פירוק מטלות לנבדק, להגיע לתפקוד טוב יותר, ללמוד. הוא פיתח מערכת שלמה של תרגילי התערבות מגוונים המאפשרים לפתח אצל הילד והמבוגר את הלמידה איך ללמוד. שהרי הלמידה זוהי התכונה החשובה ביותר, אמר פוירשטיין, המאפשרת לנו היום להשתלב בחיים הדינמיים המשתנים מדי יום ביומו. רובן התחיל את עבודתו עם נוער, עולים חדשים, יוצא צפון אפריקה והשואה, והמשיך באוכלוסיות מיוחדות. אנשים הסובלים מתסמונת דאון, אנשים שסובלים מפיגור, ליקויי למידה, אנשים עם פגיעות ראש ועוד. היום אנחנו, תלמידיו, ממשיכים להרחיב את עבודתו לאוכלוסיות יעד נוספות, אוכלוסיות בריאות הנפש, משפחות, אנשים מבוגרים עם מוגבלויות, אוכלוסיות של עולים חדשים מאתיופיה ועוד ועוד. אני רוצה לסיים בדברים שנאמרו על ידי רונן, אותו רונן שהזכרתי קודם, בכינוס לכבוד פוירשטיין שהיה בן 80.
שני אירועים שהיו לרונן עם ראובן בתקופה שהוא אומר, הייתי מטופל שלו. בפעם הראשונה נכנסתי אל ראובן לחדר בביתה על הדלת, וראובן להפתעתי לא כעס, הושיב אותי, שוחח איתי, עודד אותי, ועם סיום השיחה אמר, רונן, פעם הבאה כשאתה בא אליי, לא צריך לבעוט בדלת, פשוט תפתח את הדלת ותיכנס. ואחר, העבידו אותי קשה מאוד במכון, עוד ועוד תרגילים שהרגשתי שלא אעמוד בהם. נכנסתי לראובן ואמרתי לו שיותר אני לא בא, אני לא יכול, קשה לי מדי. ראובן מיד צלצל המטפלת שלי, קרא לה לחדרו ואמר שיש פה בעיה מאוד רצינית. אם יש לרונן זמן באמצע היום לבוא לחדרי ולדבר איתי, סימן שהוא לא עובד מספיק קשה. אז שימשיך. אני, שמאמינה בחשיבות הכתיבה והלמידה, רוצה להודות בהזדמנות זאת לרפי על כתיבת הספר הזה על אביו, על הדרך המיוחדת שבה הוא מתאר את תרומתו הייחודית של ראובן, ואולי גם מאוד על הנגיעה האישית, האנושית, בתיאור היחסים המורכבים בינו לבין אביו. אני רוצה לסיים ולומר שאני מקווה מאוד שנדע ונצליח גם אנחנו, תלמידיו, להמשיך להאמין ביכולתו של כל אדם ובזכותו של כל אדם, באפשרותו לחיות כאדם תורם, שווה ושייך לחברה בה הוא חי. אני רוצה לבקש מגיא שיעלה לנו את הסרטון של טל, את הברכה של טל, שהיא ראש אגף בריאות הנפש במשרד הבריאות, ולצערנו, לצערי, לא הצליחה להגיע אלינו, ושלחה לנו ברכה מאוד יפה. הנה, אני שם. אז בבקשה, טל. שלום, אני שם. ערב טוב לכולם, אני מקליטה את הברכה הזאת לכנס בבוקר בשל אילוצים. רגע, סליחה. סליחה, אני מתחיל מההתחלה, בסדר? 3, 4. ערב טוב לכולם, אני מקליטה את הברכה הזאת לכנס בבוקר בשל אילוצים, לא התאפשר לי לעלות בזמן אמת ולברך אתכם על הכנס הנפלא הזה. יש בצורך מאוד מאוד גדול ככה לחלוק איתכם את החוויות שלי מקריאת הספר הנפלא הזה על הרב פוירשטיין, כי כשנעמי הזמינה אותי לברך, אז אמרתי לה בכנות רבה, אני מכירה את השיטה, אבל אני לא מרגישה שאני מכירה את ההוויה של האדם, ואנחנו כן מדברים על ספר, אז אולי באמת רצוי שאני אקרא אותו לפני שאני מברכת, וככה אקרא אותו לעומק, ואכן את זה עשיתי, הספר איתי. ואני חייבת להגיד שהוא מלווה אותי ככה במהלך השבועות האחרונים, ואני הולכת ובמרכאות מתאהבת בדמות, אם תרצו קצת ככה, קסומה ואמיתית הזו של הרב פוירשטיין. אני חושבת שהעניין הוא לא אם אתה מאמין בגישה או לא מאמין בגישה, וזה באמת אינטרפרטציה של כל מטפל ומטפל, וכל אדם שעסקינו באמת בטיפול באוכלוסיות של בעלי מוגבלויות, או אוכלוסיות שלפחות מייחסים להם מוגבלות. אבל מה שמאוד ככה דיבר אליי בספר זה המסירות העצומה ואולי גם הנחישות העצומה לראות את הפוטנציאל ויותר מזה להביא את הפוטנציאל לידי מיצוי. אתם יודעים, זה קשה לעשות שינוי וזה קשה גם להוביל אדם לשינוי. אנחנו רואים את זה בכל דבר, אנחנו רואים את זה במערכות כמו גם בטיפול באנשים באופן פרטני. וצריך שבמטפל יהיה את המשהו הזה שמאוד ירצה להוביל לשם ומאוד ירצה להנהיג לשם, ואת זה מצאתי בדמות שלו ובספר, ואני חושבת שזה דבר אדיר ושאותו צריך ככה לקחת ולהפנים, ואני לפחות לקחתי הרבה מאוד ממה שקראתי כאן, הרבה מאוד, אני בטוחה שזה ילווה אותי גם בעתיד ומאוד מאוד יסייע לי בתפקיד שלי. אני מאחלת לכם כנס לא פחות ממקסים ומעניין, ותהנו, ותודה שהזמנתם אותי. להתראות. תעביר אליי רגע, גיא, תעביר אליי רגע. בבקשה. כן, היא הוסיפה לנו את הנחישות
באמת לראובן הייתה נחישות. אני לא רואה את רפי, אבל הוא בטח מהנהן בראש. אני רוצה להזמין את פרופסור שירה ילום חיימוביץ', עמיתתי לפרויקט הגדול של בית הספר וחברתי לדרך. דקנית הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו ועומדת בראש המכון הישראלי להנדסה קוגניטיבית. תודה שירה שאת מצטרפת אלינו. טוב, אז נעמי, קודם כל תודה על הפתיח, ובאמת הרבה תודה גם על הדרך, גם על השותפות ועל ההזדמנות לברך בשם הקריה האקדמית אונו ביום החשוב והמרגש הזה מבחינתי. הקריה האקדמית אונו הוא מוסד להשכלה גבוהה ששואף לשנות את פני החברה בישראל ולהפוך אותה לחברה טובה יותר, שוויונית יותר ומצליחה יותר. זה נשמע כמו סיסמאות, אבל כמי שנמצאת בקריה האקדמית אונו כבר, וואו, משהו כמו 17 שנה פחות או יותר, אני חווה את זה ומרגישה את זה כמעט בכל יום ובכל פרויקט שאני מביאה. כי אנחנו בקריה האקדמית אונו מאמינים שהשכלה האקדמית היא כלי הכרחי להשתלבות בחברה בכלל ובשוק העבודה בפרט, ושבאמצעות השכלה אקדמית ניתן לצמצם את הפערים בחברה. לכן אנחנו פועלים להרחבת מעגל הצעירים והמבוגרים שזוכים להשכלה אקדמית ומקדמים באמת הרבה מאוד פרויקטים חברתיים ייחודיים. קריאה אקדמית אונו מאמינה ופה מתחברת מאוד למוטיב של היום הזה, שכל אחד יכול ללמוד אם יינתנו לו התנאים המתאימים לכך. ולשם כך הוקם באונו, במסגרת דיקנת הסטודנטים, המרכז לאקדמיה שוויונית, שמטרת המרכז היא לפתוח את שערי האקדמיה בפני כל אדם שבוחר בכך, שרוצה ללמוד, ולפעמים אנחנו רואים שאנשים נורא מפחדים, הם ממש חוששים, בין אם זה בגלל ניסיונות עבר קשים או מסיבות אחרות, והמטרה שלנו היא בעצם לאפשר לכל סטודנט שחושש או מתקשה בלימודיו להגשים את החלום, אם זה לתואר אקדמי ואם זה אפילו להתנסות בחוויה האקדמית, ואת כל זה באמצעות העמדה של כלים שמתאימים לחיזוק הכישורים של אותו אדם בסביבה מקבלת ומעצימה. בית הספר הארצי לשיקום שילוב ההחלמה בבריאות הנפש הוא נדבך חשוב ומרכזי, הן במרכז לאקדמיה שוויונית, והן בפקולטה למקצועות הבריאות, שמטרתו לאפשר לאנשים שמתמודדים עם מגבלה נפשית, להשתלב בחברה, בלימודים, בעבודה, בהרבה מאוד מעגלים. אני מספרת את זה כי לפני למעלה מ-50 שנה, כשאף אחד לא האמין, כשמינו ילדים על פי המוצא שלהם, על פי המוגבלויות שלהם, פוירשטיין האמין שכל אחד יכול ללמוד אם יינתנו לו התנאים המתאימים לכך. הוא האמין בשונה מהרבה מאוד מטפלים, חוקרים, מחנכים, שאם נעבוד נכון, נוכל לשפר את היכולת הקוגניטיבית של האדם ואת התפקוד שלו, וכראשת המכון הישראלי להנגשה קוגניטיבית, ברור לי כל יום מחדש עד כמה זה נכון, גם בעבודה עם האנשים עצמם וגם בהתאמה של הסביבה אליהם. נעמי סיפרה על ההשפעה מקודם, על המעבר מייאוש לרצון, הביא את הדוגמה מרונן, מהייאוש לרצון להיות דוקטור. אז הכל התחיל באמונה והמשיך בפיתוח של אבחון דינמי, שלא בודק את היכולת העכשווית של האדם, אלא את יכולת ההשתנות שלו. ופוירשטיין פיתח דרכי תקשורת שמאפשרות למידה, התיווך, ופיתח שיטת עבודה מסודרת ושיטתית לתרגול ופיתוח יכולת החשיבה, ובכך אני חושבת שהקדים את דורו והציל המוני אנשים שבלעדי הגישה הזאת היו נמצאים בהדרה כל חייהם, ולכן נורא נכון וראוי בעיניי שנעמי, אחת התלמידות הקרובות לו, התאימה את התפיסה שלו עבור אוכלוסיית האנשים המתמודדים עם מוגבלות פסיכיאטרית ועבור משפחות, כפי שכבר שמעתם, וממשיכה לעשות את זה פה אצלנו בקריה האקדמית אונו.
אנחנו פה היום כדי לספר לכם על הספר שרפי, בנו של ראובן פוירשטיין, כתב באמת באומנות ורגישות רבה על תורתו של אביו, בשילוב עם חייו וההקשרים המיוחדים בינו לבין אביו, ואין לי ספק שכל מי שמאמין בדרכו של פוירשטיין, הספר הזה פותח עבורו עוד נקודת מבט, עוד תמונה שתלמד אותנו הרבה מאוד על המהפכה הגדולה שפוירשטיין עשה בעולם למען אנשים עם מוגבלויות שונות, שעד לפני כמה שנים היו מודרים מהחברה. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני כבר מאוד סקרנית לשמוע את הדוברים הבאים ביום הזה, ובעיקר כמובן את רפי, ובהמשך גם להכיר לסטודנטים הרבים שלנו את הספר שאני חושבת שהם יכולים ללמוד ולהפיק ממנו רבות. אז זה, תודה. גיא, את יודעת, כשדיברת שירה, אז פתאום חשבתי על, על בעצם החזון של הקריה האקדמית, או נו, אני רק 11 שנים בקריה, אבל זה לא מעט, ועל החזון, וכמה זה מתחבר יפה באמת לדברים שפוירשטיין כל כך מין ופיתח אותם, וכמה אם הוא היה חי עדיין, הוא היה נהנה לשמוע את הדברים האלה מעבר למחמאות, אבל במובן של התפיסה, אני חושב שזו אמירה כל כך חשובה, כאילו לא בחר, אבל אנחנו ממשיכים אותו, וזה אולי כן בחר, וזה כיף לשמוע אותך, אז ממש ממש תודה. מסכימה לגמרי. זה כיף. אני רוצה להזמין את דורון אלמוג, שהוא אלוף במילואים כמובן, בצה"ל, פעיל חברתי, למען אנשים עם לקות שכלית המשולבת בלקויות נוספות, מקים ויושב ראש הכפר השיקומי עדי נגב, נחלת ערן, חתן פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. והיום הוא יספר לנו את הקשר בינו, בין אחיינו, לבין פוירשטיין. אז דורון, אתה מוזמן. תודה, נעמי. הקשר הוא יותר נכון עם דרך מי שיושבת כאן, מאחור, דידי, רעייתי שנקראת דידי פרידה, על שם הסבתא, פרידה שנרצחה באושוויץ, והאבא של דידי, שמוליק הייט, יחד עם שני אחיו, שלמה וזאב, נולדו בברלין, נולדו בגרמניה. ב-1939, קצת לפני שפורצת המלחמה, הסבתא של דידי, פרידה, לוקחת את שלושת הילדים ומעבירה אותם לבלגיה. היא חשה שכנראה הולך להיות משהו נורא. היו כבר הרבה מאוד סימנים מטריים בגרמניה, תורת גזע נוראית, והיא מעבירה את הילדים. עכשיו, מה זה מעבירה את הילדים? זאב הקטן נולד ב-1938, זאת אומרת, הוא בקושי, הוא מתקרב לשנתיים. שמוליק, בן שש, הגדול שלמה, שלמה עד, אגב, גר בירושלים, נפטר לפני שנה, מוזיקאי, שמוליק נפטר לפני 14 שנה, וזאב נפטר כבר לפני 2008, לפני 13 או משהו כזה, 13 שנים. הילדים, שלושת הילדים, שאגב כמובן אמרתי את השמות בעברית, שלמה, שמוליק, זאב, אבל מנפרד, גיום ופליקס, הם נעים בבלגיה, באירופה, זאב, שלמה תיאר אותו, כאחד, כילד שלא זכר אפילו את הטעם של הקציצות של אמא, את הריח של הבית, איך נראים ההורים. שמוליק ושלמה שהיו בני 6 ו-8 הגדולים יותר עוד היו להם זיכרונות אבל בתקופה שילדים לומדים גני ילדים בית ספר יסודי הם נעו ונדו ברחבי בלגיה אומצו על ידי איזושהי משפחה נוצרית גנבו מכל הבא ליד שמוליק שהיה לו מראה ארי נקרא לזה, עיניים כחולות, יפה תואר, ידע גם גרמנית, הם מתחזים, הם כמובן מסתירים את היהדות.
הם מגיעים ארצה כשלושה ילדים יתומים ב-1948, והם מגיעים לקיבוצים, לנאות מרדכי בצפון, שלמה ושמוליק וזאב לקיבוץ מעברות. זאב בן 10. זאב בקיבוץ מעברות מאובחן על ידי חברי הקיבוץ כילד מפגר. עכשיו צריך לזכור, זאב לא למד בשום מסגרת, טראומה קשה, אין הורים, חיים מהיד אל הפה, נסים על חייהם, ובקיבוץ הוא נתפס כילד מפגר. הקיבוץ מיד בתום מלחמת השחרור, 1949, הקיבוץ מחליט להעביר אותו למוסד לילדים מפגרים בקריית ענבים, ליד ירושלים, ומי שמנהל את המוסד, פרופסור ראובן פוירשטיין, וכמובן הוא מבצע אבחון. הוא מהר מאוד מגיע למסקנה שזאב, לא רק שהוא לא ילד מפגר, אלא שהוא מחונן, הוא גאון. וקודם כל, אתם דיברתם על האבחון הדינמי, הוא מאבחן אותו, ולאחר מכן הוא מלמד אותו, ובגיל 16, זאב, שהוא עבר מהקיבוץ עם הגדרה של מפגר, מגיע כבר לאוניברסיטה העברית בירושלים, הוא מסיים תואר ראשון ותואר שני, במתמטיקה ופיזיקה גרעינית. לא מגייסים אותו לצהל, כי הוא מפגר. והוא ממשיך ברצף לטכניון. והוא מסיים את הטכניון בתואר דוקטור לפיזיקה, היות ולא גייסו אותו לצהל, והוא חש פה כאילו חברתית הוא לא נקלט, ועוד טרם סיים את תואר הדוקטורט בפיזיקה, הוא מקבל כבר הצעת עבודה מנאסה בארצות הברית. והוא עובר לארצות הברית. ובארצות הברית הוא עושה חייל, בימי חייו הוא רושם 55 פטנטים. אני כל הזמן מקבל עוד, זאת אומרת, 55 זה המספר הנמוך, 72 פטנטים. הוא עוסק בפטנטים שקשורים בעזרים רפואיים, אביזרים לקירור וחימום. הייתי קצין צנחנים ראשי, אז קיבלתי ממנו הרבה מאוד הצעות לאקלימיזציה, לאקלום חיילים במעבר מלילה ליום, באמצעות מערכות אור מיוחדות. והוא אוהב מוזיקה, הוא אדם יוצא דופן, אני פוגש אותו פעם ראשונה בארצות הברית ב-1976, הוא מלא אופטימיות, הוא מלא שמחה, ומאוד מאוד יצירתי. המקום שזאב הגיע אליו נזקף לטעמי לזכותו של פרופסור פוירשטיין, לכל מה שאמרתם קודם, לאבחון הדינמי, לאמונה, לעקשנות, נגד הזרם, נגד הדעות הקדומות, וזאב הוא פשוט הוכחה שאפשר. נכון ש הוא היה מעבר לאדם הרגיל, הוא היה מחונן, הוא היה גאון, אגב שלושת האחים, שלושתם מחוננים, אבל פוירשטיין יצר את ההזדמנות, פוירשטיין נטע את האמונה, וזאב הגיע למה שהגיע במידה רבה, ילד יתום שגדל בלי הורים, בעצם הראשון שמלמד אותו ומחנך אותו ונותן בו אמונה חזקה, זה פרופסור פוירשטיין. והסיפור הזה, אני חושב שממחיש את כל מה שדובר. פגשנו, דידי ואני, את פרופסור פוירשטיין, יחד עם רפי שנמצא כאן, וסיפרנו לו את הסיפור מהמקום שלנו, ונמצא שם גם מסמך שתיאר את האבחון במכון. נמצא מסמך ש... לצערי אין לי אותו כאן, רפי אני אשמח מאוד אם עוד פעם תעשו שם חיפוש ותמצאו את המסמך הזה של האבחון של זאב הד, הם היו הייט, שהם היו נולדו בברלין,
אני אומר, כל מה שקרה איתו הוא בשבילנו השראה גדולה. אנחנו כמובן זכינו לגדל את ערן בננו השני, אחות, אח לניצן, דוקטור ניצן אלמוג, שירה, כמו שאת יודעת, היא מובילה תחום מוגבלויות באונו, מאוד מאוד גאה במקום, מאוד גאה בעשייתה, בעבודתה, ואני חושב שכולנו... גם אנחנו גאים בה, אם מותר לי לומר. נכון. וכולנו, אני חושב, קיבלנו השראה גדולה, קודם כל מאירן, בננו, אחיה של ניצן, הילד שמעולם לא דיבר, לא קרא לי אבא, לא יצר קשר עין, נפטר לפני 14 שנה, וגילינו שבעצם מה שפוירשטיין דיבר כבר אז, בשנות ה-50, שעמד בסתירה מוחלטת לתהליך שדידי ואני עברנו ברחבי מדינת ישראל, כשחיפשנו מקום טוב לאירן, שנולד ב-1984, אנחנו מדברים כבר 30 שנה אחרי שפוירשטיין מתחיל, ואנחנו מסתובבים ברחבי מדינת ישראל ורואים מוסדות נוראיים, אתה פותח דלת מכת ריח של צועה ועזובה ותינופת ולכלוך וילדים מפוחדים ועובדים מבוישים, ואף אחד לא דיבר אז על שילוב, להפך. דיברו במדינת ישראל על הרחקה, על בידוד, להעביר את הילדים לחול, הם הצרה של המשפחה. הפוך, ואנחנו, שעוד לא הכרנו את תורתו של פוירשטיין, אבל חשבנו על השילוב במודל שאחר כך נחשפתי אליו, בכתובים של פרופסור פוירשטיין, גם במפגשים איתו, בשיחות, שילוב האדם המוגבל, האדם המוגבל הוא אדם כמוני כמוך, לא צריך לומר לכם את זה, כל אחד מאיתנו בא עם יכולת שונה לעולם הזה, אבל כולנו בני אדם שווים. והחזקים, כל עוד הם חזקים, בוודאי צריכים לפעול להגן ולשלב את החלשים. הקמנו בנגב מרכז שהוא כפר שיקומי, שנושא היום את שמו של ערן בננו, נחלת ערן, עדי נגב נחלת ערן. ובעצם אני חושב שכל מה שפוירשטיין דיבר עליו וכתב עליו, אנחנו מיישמים הלכה למעשה. אנחנו בעצם לא קוראים לו מוסד, זה לא מוסד, הוא מרכז קהילתי משלב. איך הוא משלב? הוא משלב קודם כל דרך החינוך. יש לנו גני ילדים רגילים יחד עם ילדים רגילים מגיל שנה, מכל האזור שלנו, ביטחה, פטיש, רנן, מסלול, כולל ילדים בדואים, גני ילדים רגילים, ואנחנו משלבים פעילות עם הילדים שהובחנו עם מוגבלות, יש לנו מספר גנים לילדים עם מוגבלויות שונות, ואנחנו משלבים פעילויות, ובעצם הילדים מגיל שנה לומדים שצריך לסייע ולשלב את החלש יותר, לא כתוב על הקיר ואהבת לרעך כמוך, אבל זה מה שקורה בפועל. אנחנו משלבים דרך החינוך, מגיעים אלינו תלמידים להתנדבויות, אנחנו בכלל, אנחנו מאוד מאמינים שהתנדבות היא בעצם המשתנה החשוב ביותר לשינוי. ויש לנו היום כ-800 מתנדבים, אתם שומעים טוב, כ-800 מתנדבים, מתנדבים מ-12 מדינות שונות בחול, יש לנו מתנדבים מגרמניה, יש לנו מתנדבים, אני חוזר עכשיו מהכפר, יש לנו מתנדבים מגרמניה שהסבא והסבתא שרתו במפלגה הנאצית והוציאו יהודים להורג. היום פגשתי בחורה שהסבא שלה היה המהנדס שתכנן את אושוויץ. והם באים לחפר, והם אומרים אין תורת גזע, כולנו בני אדם שווים, בתפקידם של החזקים לסייע לחלשים, לשלב. והמתנדבים האלו, החל מגיל צעיר, מבית ספר יסודי, המתנדבים האלו, הם, אני חושב, מובילים את השינוי. אז אנחנו עם כמות גדולה מאוד של מתנדבים וחינוך משולב וטיפול רפואי משולב. אנחנו בעצם בית החולים השיקומי הראשון בנגב, באותה בריכה טיפולית, גם ילדים מהכפר וגם ילדים
ואנשים מוגבלים שעברו אירוע, זה יכול להיות שבץ מוחי, וזה יכול להיות תאונת דרכים, זה יכול להיות קורונה, מקבלים אצלנו טיפולים ביחד. ובעצם את תורת השיקום אנחנו למדנו מילדים כמו ערן, מהמוגבלים ביותר בחברה, אלו שלא מדברים, אלה שנמצאים בתלות מוחלטת בחסדנו. הם מבקרים אצלנו כל יום, כל יום עשרות אנשים. אנחנו חרטנו על דגלנו, זה חלק מה-DNA שלנו, הביקורים האלה, שהם מצוות ביקור חולים ביהדות, אבל אנחנו רואים בהם חלק מתיקון עולם. אז אם בעבר מדינת ישראל אמרה שהאדם המפגר מוחזק במוסדות סגורים ומבודדים אותו או מעבירים אותו לחול ומתביישים בו, אז אנחנו שוברים את חומות הבידוד והשתיקה ומדברים ונושאים את דגל השילוב. וככל שלמדתי מפרופסור פוירשטיין, אנחנו ממשיכים במידה רבה את החזון שלו. אנחנו היום מוגדרים, ושירה, אני לא יודע כמה את יודעת, אבל יש לנו כבר יותר משלוש שנים הסכם עם אוניברסיטת בן גוריון. ברור שידע, כמובן. אנחנו מוגדרים שדה קליני, ויש לנו אישור הלסינקי לעשות ניסויים במחקר יישומי, במכשירים יישומיים, שזה סימולטורים חדשניים, וחלקם מפותחים באוניברסיטת בן גוריון, באוניברסיטת ג'ון הופקינס בארצות הברית, כדי לסייע לאנשים עם מוגבלויות לקבל את הטוב ביותר, את הטיפול המהיר ביותר, את השיקום המהיר ביותר, להחזיר לעצמם את העצמאות שהם איבדו. יש לנו היום מערך שלם של שילוב אדם מוגבל בתעסוקה. יש לנו מרכז תעסוקה היום באופקים, שהוא א', הוא מכשיר אנשים לעבודה באלקטרוניקה, למעגלים מודפסים, לחברת פלקסטרוניק, אנשים כולם עם מוגבלויות, בכיסאות גלגלים, שיתוק מוחין, שעובדים בהרכבת מעגלים מודפסים. יש לנו מגמת בישול, מלמדים אנשים עם מוגבלויות להיות שפים. יש לנו מגמת... אנחנו, דורון, אנחנו נזמין אותך לכינוס מיוחד, וניתן לך יום שלם. אז אני כבר מסיים. יש לנו מגמת חקלאות, אנחנו מכשירים אנשים לעבודה חקלאית, אנשים עם מוגבלויות, בדואים, יהודים, בכיסאות גלגלים, לא בכיסאות גלגלים, לשילוב. חלקם עובדים בחוות קנאביס בדרום, ויש לנו מגמת אומנות, ואני חושב שכמו שאמרתי, אנחנו ממשיכים במידה רבה את החזון הזה של פרופסור פוירשטיין, שנתן לנו השראה גדולה. תודה רבה על הזכות לדבר, ועוד דבר קטן שקשור לשילוב, בשלישי ביוני יש אצלנו הופעה של הפילרמונית. תחשבו אי פעם, האם בקריית יערים חשבו בשנות ה-50 להביא משהו כמו התזמורת הפילרמונית למוסד שקראו לו מוסד לילדים מפגרים. אז אני מקווה שהמוזיקה השמימית הזאת תישא את קולם של אלו שקולם לא נשמע בחברה ותביא אותו לקצוות תבל כדי לעשות תיקון עולם ולהמשיך את המורשת הגדולה של פרופסור פוירשטיין. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה לך, דורון. גיא לא מגדיל אותי משום מה, אבל לא חשוב, אתם תשמעו, הנה הוא יגדיל אותי. תודה רבה לך, דורון. דרך אגב, מגיע לך מזל טוב לגיל 70, גם לי דרך אגב. מסתבר שאנחנו שנינו בשבועיים האחרונים בני 70, אז מזל טוב. ותודה רבה, ובאמת הסיפור שלך, כל מה שאתה עושה זה דברים מדהימים, אבל הסיפור שלך, זאב, לא הכרתי, והוא באמת סיפור מדהים. וכיף לשמוע אותו, זכות גדולה לשמוע אותו, תודה. ואנחנו מאוד אוהבים את ניצן דרך אגב. היא בטח תכעס אלינו, גם עליך וגם עליי שהזכרנו אותה, אבל היא תתמודד. היא תתמודד, כן, היא חזק. תודה. תודה לך. אני רוצה להזמין את מיכל ולדיגר, אני מקווה שאני אומרת את זה טוב, חברת כנסת חדשה שהצהירה, בכניסתה לתפקיד שמטרתה העיקרית היא לקדם את מצבם של אנשים המתמודדים עם מחלות נפשיות ומשפחותיהם. אני רוצה לספר לכם שמיכל גם למדה אצלי את קורס קשת, ואהבתנו מאוד מאוד גדולה אחת לשנייה. אז בבקשה, מיכל. יופי, אז קודם כל תודה רבה לכולכם, תודה רבה לך נעמי ותודה רבה לרב רפי. אז כן, אני הכרזתי גם לפני שנכנסתי לתפקיד, וגם ביום שני האחרון נשאתי את נאום הבכורה שלי,
ואני לא צריכה באמת לומר הרבה מעבר, אתם מוזמנים להסתכל ולצפות בו, והדברים נאמרו מהלב, אני מקווה שנכנסו אל הלב. יכול להיות שאני היחידה פה שעוד לא קראתי את הספר, אבל כן, בהחלט, בהחלט מעוניינת, וזה נמצא אצלי בראש סדר העדיפויות. אבל כמו שאמרה נעמי, אני בהחלט עברתי קורס קשת בקריה האקדמית, זה נתן לי המון, ודברים שכל כך, כל כך ברורים לי היום, אני מבינה שהם נולדו מאביך, הרב רפי, שלי כל כך ברור היום, שאין דבר כזה לאו בר שיקום. שמעתי את זה הרבה בתחילת הדרך, אני קרוב משפחה מאוד מאוד קרוב שלי, פתח לי צוהר לעולם של בריאות הנפש, לא הכרתי, אני חייבת לומר את זה עד לפני 15 שנה, ואני כן חייבת לומר שאני כן מרגישה, והרבה בזכותכם, קריה נאמנה, וכמובן עם משפחת פורנשטיין וכולם, אני כן מרגישה התקדמות. יכולה לומר שכשהתחלנו את הדרך, שמענו כל כך הרבה פעמים את לא, אני מצטערת, הוא לא בר שיקום, לא, אנחנו מצטערים, אי אפשר לשקם אותו, שימי אותו בבית לחיים, כי אין לאן לקחת, וזה קומם אותי, ואני מזדהה לגמרי עם כל הרעיון, שכל אדם, אתם יודעים, אני מניחה שאתם מכירים גם את האמרה של הרב שלמה קרליבך, שכל מה שילד צריך, זה אדם מבוגר אחד שיאמין בו, ולהאמין בו זה בדיוק מה שאתם עושים, זה ללמד את התקשורת. עכשיו, להאמין בו, כשאני הצערתי על כוונותיי ואני עומדת בהם, לקדם את תחום בריאות הנפש, התכוונתי לתחום כולו בכללותו, אבל בוודאי ובוודאי לכל פרט ופרט שבו, שזה כולל את המתמודדים עצמם, זה כולל את בני המשפחה שלהם, זה כולל את כל המעטפת ואת כל האחרים ואנשי מקצוע, את כולם צריכים לקדם, כי אני מאמינה במשולש הקדוש של בן משפחה, מתמודד ואיש מקצוע, שיחד, כמשולש וצלעות אפשר להחלים ולהתקדם ולפתח. כל הבן אדם, להזיז אותו מנקודה A לנקודה B, זה אפשרי. בדיוק כמו שנכתב בספר, כמו תורתו של פורנשטיין, שאפשר, שבאמת, כל בן אדם יכול ללמוד, כל בן אדם אפשר להזיז אותו מנקודה לנקודה, לא להזיז אותו, הוא יזוז בעצמו. אם ייתנו לו את הכלים וילמדו אותו את הדרך, בדרך שלו, חנוך הנער על פי דרכו, אם יש לנו כל כך הרבה פסוקים ואמרות יפהפיות, רק אני חושבת שפה אתם, באמת בקריה, הפנמתם לקחת את אותם אמרות נהדרות, ולהוציא אותם מהכוח אל הפועל, גם מכון פורנשטיין, גם אתם, כנראה אני אומרת את שם המשפחה לא טוב, אבל נעמי, גם את אמרת וולדינגר וזה, אז אני מרשה לעצמי להתבלבל בשמות המשפחה, אז כן, אני לגמרי מברכת על הספר, ואני משתוקקת לקרוא אותו, ומודה לנעמי ולקריה, לכל העובדים, וכמובן לך הרב רפי על הספר ובכלל, שנשכיל להבין שמתמודדי הנפש וכל האנשים עם מוגבלות, לא לראות רק את המוגבלות, לא לראות רק את מחלת הנפש, מדובר בבני אדם, כל בן אדם באשר הוא אדם, כל בן אדם נברא בצלם, ולכל בן אדם יש את השריטה שלו, את הקושי שלו, את המאבקים שלו, ואנחנו צריכים להסתכל על המכלול, על הבן אדם, כי כל בן אדם, בוודאי בתחום בריאות הנפש, שהוא כל כך סובל מסטיגמות ודעות קדומות, להבין שאין שם רק מחלה, יש שם אדם מלא עם רצונות, ועם שאיפות ואהבות, וכן גם כאבים וגם אכזבות, ואנחנו צריכים לעזור להם, כי שוב עוד פסוק אמרה שכולנו מכירים, שחברה חזקה נמדדת על פי החוליה החלשה שבה. אז זה בדיוק מה שאתם עושים, ואני רוצה לברך ולהודות, שכל עם ישראל, שכולנו, שכל מדינת ישראל תשכיל, ושהלוואי והבית ספר שלכם יהיה מיותר, הלוואי ולא נצטרך אותו, שכולנו נדע לבד מתוך תוכנו לעשות את הדברים כמו שצריך, ושנעשה ונצליח, תודה, בהצלחה. אני רוצה, גיא, תכניס אותי. מיכל, אני רוצה נורא נורא להודות לך שבאת היום, אני יודעת שהיה לך יום מאוד קשה, אני מאוד מאוד מעריכה את זה, אני חושבת שהדברים שאת אמרת הם חשובים, ואני ממליצה לכם לא לשמוע רק את הרצאת הפתיחה שלה כחברת כנסת, איך קוראים לזה, הרצאה ראשונה, פתיחה... נאום פתיחה. אני ממליצה לכם לשמוע את מה שמיכל דיברה
בתוך בצינור בעצם, זה היה הקלטה, שזה פשוט היה מאוד מאוד מרגש וכל כך חשוב, אז תודה רבה, מיכל, באמת, באמת. באהבה, ואנחנו עוד נמשיך וניפגש ונדבר ונעשה ביחד, כי הכי חשוב זה לעשות, פחות לדבר. נכון. תודה. אני רוצה להזמין את רפי. טוב, לא צריך להציג את רפי, נכון? אז בכל זאת, רפי הוא האבא של הספר הזה, כמובן שהוא הבן של רובן. בעיניי, אני דיברתי עם רפי היום, בעיניי הספר של רפי הוא תרומה נורא חשובה לכל מי שמאמין בתורה של פוירשטיין, כל מי שאהב את פוירשטיין, כל מי שרוצה להמשיך לעבוד עם פוירשטיין. אני חושבת שיש משהו, רפי, בספר שלך, בשילוב בין התיאוריה, התפיסה, לבין היחסים האנושיים, על כל הקשיים שבהם ועל כל היופי שבהם, בינך לבין אביך, חבל על הזמן. תודה רבה. וואו, תודה נעמי. תודה לכולכם. אני מאוד מתרגש. אני יושב על כיסאו של אבי ברגע זה בחדרו. כמו שמספר בספר, לקח לי בערך שנה להתיישב על הכיסא שלו אחרי שהוא נפטר. לא הייתי מסוגל פיזית לשבת על הכיסא. אני בטוח שאחרי שתקראו תבינו על איזה עוצמות מדובר כאן. אז, וגם עכשיו כשאני יושב, אני חושב שאני מדבר שטויות, אני מרגיש ביתות מאחורה. זאת אומרת, יש פה איזה, הדיאלוג לא נגמר בספר, הדיאלוג... וזה נורא מרגש, נורא מרגש לשמוע ולראות את המפעל שלך, נומי וחברותייך ודורון האהוב היקר, באמת, ושירה ומיכל שעכשיו ככה יש לה אפשרות להנהיג מהלכים כאלה. ועוד תופיע כאן רבה במדהימה שמנהלת בית ספר למופת ברמלה, מופת לדו-קיום ומופת כל כך נדרש בימים האלה. ושרה שפתחה, אני מאוד מתרגש להיות כאן עכשיו איתכם, והאמת שניסיתי המון לתכנן את הדברים, וזה לא יצא. יש לי טיוטות פה, ואני בדרך כלל מדבר בצורה, אם זה יצא מבולבל, אני מבקש מאוד שתסלחו לי, כי כך גם נכתב הספר. לקח לי 6 שנים, כפי שאני מספר גם, יכול להיות שאני חוזר הדברים שכתובים שם, אני כבר לא יודע מה כתוב ומה לא כתוב, לקח לי 6 שנים לכתוב אותו. בזמן הזה כתבתי 3 ספרים אחרים, ופיתחתי לא מהדברים אחרים, אבל הספר הזה, איך אחותי נועה הפסיכולוגית היונגיאנית שלנו אמרה לי, תגיד, זה שאתה מתמודד עם האבל שלך, ואתה עושה לעצמך פסיכותרפיה, זה יפה, אבל למה לפני כולם? אז באמת, באופן ביוגרפי אמיתי, זה ספר שלא נכתב כספר. אני לא מקנה בארוחות שניסו להתגבר עליו, הוא נכתב בהתפרצויות, הוא נכתב בדמעות, כתוב שכשמשה רבנו כותב את הסוף של התורה, אז הוא בוכה והדמעות שלו עושות את הספר. הוא נכתב בסערת נפש, אמרתי היום לנומי שאם הייתי כותב אותו היום לא הייתי מעז לכתוב אותו, לא היו לי פילטרים, הייתי שקוע באיזה בור שניסיתי לצאת ממנו. הבור היה כמובן גם אישי של אובדן של אב, קודם כל אבי הפוטנציאל האנושי, אז אתם יכולים לקרוא את זה איך שאתם רוצים, אז יש שם בוודאי גם אבא. אבל היה פה, הייתה לי באמת חרדה קיומית עמוקה, כי תראו, מדובר במהפכן, דורון מתאר את זה, נומי מהפכנית, אוי כמה מחיר היא משלמת ושילמה על המהפכנות שלה. אנחנו קבוצה של מהפכנים, אני לא אפרט נומי, אני בסדר, אני יכול לחשוף את עצמי או אותך, אני לא צריך לחשוף, אבל אני חושב שבאמת, חברים, מדובר במהלך חתרני, גדלתי ליד קטרפילר, כמו שאמרתי באיזה רעיון השבוע, גדלתי ליד איש בלתי נלאה, מוצק, קטן קומה, נכון דורון, ברי זקן לבן, נחישות של סלע, לא כדאי להתעסק איתו, סליחה על הביטוי, הוא היה נחוש בעוצמות של טרקטור שצריך לפלס דרך בערבה. ואני חייב לומר שהעבודה הזאת של 6 שנים, שנכתבה, פעם יכולתי לכתוב ואחר כך חודש לא לכתוב, ואז חודשיים כן לכתוב ולא לכתוב, זה נכתב באמת בלי פילטרים כמעט. בשלב מסוים פחדתי שאני הגזמתי, ואולי אני מקווה שלא הגזמתי יותר מדי, אבל ממש בלי פילטרים, יחסית למה שהייתי אולי היום מרשה לעצמי. אבל לקח לי פתאום
סיפרתי לעצמי את הסיפור שהכרתי כל כך טוב. חייתי בבית הזה, גדלתי בבית. תקשיבו, זה היו אנשים שפתחו את הבית שלהם. זה לא... קשה להבין את זה. היו לי אחים ואחיות. הבית צנוע שהוא גר בו, 4 חדרים בשכונת קריאת משה. עברנו לשם לפני... מקריאת הבית נומי, נכון? לפני 57, כשהייתי ילד בן 5, שם ההורים שלי נפטרו. הוא יכול היה להיות שואי עולם, עם כל גדולי העולם ועשירי העולם, מכל העולם שבאו לפקוד אותו, לא עניין אותו כסף, לא עניין אותו באמת, ושם גדלתי, והכניס בשבעה שלו אפילו, היה מישהו שאמר לי שהיו פעם כל כך הרבה אנשים בשבת בבית, שאחד מהאחים שלי ישן בשירותים, זה לא צחוק, זאת אומרת, לא היה מקום, פרסו שם מזרון, ואנשים שבאו לשבוע ונשארו חודשיים ונשארו שנתיים, זה היה... כשנכנסתי לסיפור הזה, סבך בלתי אפשרי בין חיים אישיים לבין חיים מקצועיים, לבין תיאוריה, לבין, אני אזכיר פה את אמי זיכרונה לברכה ברטה, שבלעדיה כל העסק הזה לא היה מתקיים בכלל. והשילוב הבלתי אפשרי הזה, של לשבת בשולחן שבת, יושבים שם פרופסורים, בוב סטרנברג יושב שם, וגרדנר יושב שם, ופיטר בלוס יושב שם, פסיכואנליטיקאי, כשלמדתי פסיכולוגיה, כל הילגרד, כל ה... מבוא לפסיכולוגיה אכל אצלנו בסעודת שבת, ויחדם אנשים הכי, על הרצף האוטיסטי הכי נמוך, וכולם יחד, יהודים ולא יהודים. זה היה משמש סבוך ביותר, שהיה קשה להתיר אותו, והוא באמת לא רגיל. ואז הבנתי שבעצם מדובר פה בקודם כל בפרדיגמה. זאת אומרת, תראו רק כאן, עכשיו על המסך, כמה אנשים הושפעו מהרעיונות האלה, ולקחו אותם הלאה. נעמי עשתה מהפכת שילוב בארץ שבעלי מוגבלויות, עוד פעם, במלחמה בלתי אפשרית, היא וחבריה, לא אזכיר פה את כל השמות. זה חברים, הדרך עוד ארוכה, ודורון שמספר, שהוא הולך מאוסטל לאוסטל ורואה את הסיר... אנחנו במציאות, וחברים, הדרך עוד לא תמה. אנחנו, אני מרגיש, אני פעם חשבתי שאבא שלי ניצח, אני כותב את זה בספר בכנות, הוא לא ניצח את המלחמה, הוא יצר את היסודות, אבל הדרך עוד ארוכה מאוד מאוד מאוד. ואז, אבל אני כל השנים הייתי קרוב והתרחקתי, ורציתי לסלול את הדרך שלי, ולמדתי בישיבה, וקמתי את ארגון רבני צוהר, וראיתי את עצמי בעולם הזה של יהדות, ותורה ומדינה, ויהדות נאורה וסובלנית ומאירת פנים, ופתאום נולד לנו, טל ראיתי פה, לשנינו, הילד השני שלנו, אלחנן, את תסמונת דאון, תקראו את זה בספר, אני לא רוצה לבכות עכשיו, אז אני לא אספר את כל הטלטלות האלה שעברתי, אבל אני התרסקתי לגמרי, לא יכולתם לראות את זה כלפי חוץ, אני מדבר על עצמי, אני לא, הכל חשוף בספר גם, אז אני פה לא זה, אבל באמת, פתאום פגשתי את אבא שלי כמו לקוח, כמו קליינט, כמו מטופל, פתאום הפכתי להיות המטופל שלו. אותי באופן אישי, אני מדבר על עצמי, אני שומר על צניותה ופרטיותה של טל, עליו שהיא מופיעה גם בספר, וחברה טובה של נומי, ותלמידה של נומי, ואוהבת את נומי. ואני התרסקתי, וממש בחור, אדם בן 27, שכל 9, כל החיים לפניו, פתאום, ראיתי את התמונות האלה שכולכם מכירים, של הורים מזדקנים, אני ממש רואה את זה עכשיו, גוררים אחריהם אדם עם תסמונת דאון או איזה פיגור או משהו, דרון, סליחה, אתה מבין למה אני מתכוון, ובמקום שהוא יתמוך בהם בזקנותם, הם ממשיכים לגרור אותו כמו ילד קטן, אמרתי, זה מה שמחכה לי. יכול להיות שהייתי אגואיסט גדול, אני לא יודע. אבל הייתי, ואני תמיד אומר את זה, אגב, בהרצאות שלי נותן מיפן ועד אני לא יודע איפה, אני תמיד מספר את הסיפור שלי, ואני אומר, אם הבן של פרופסור פוירשטיין, האופטימיסט הפתולוגי, כמו שהוא קרא לו, אבי הפוטנציאל האנושי, אם אני התרסקתי, מותר לכולם להתרסק. זה בסדר. זאת אומרת, זה, אני מרגיש שפעם צריך לומר, חברים, אופטימי, אופטימי, אבל כשזה חטפתי את זה בבטן, אז הייתי שם. ופתאום כל החלומות שלי, לאט לאט הבנתי שהחיים שלי ניצלים, ושאני מחזיר לעצמי את התפקיד ההורי, ואת האיזון בין בית לעבודה, ולמדתי את סוד התיווך, שהכרתי אותו קודם, ופתאום פגשתי אותו כהורה, ופתאום למדתי איך להלביש את אלחנן ולתווך לו, ולרחוץ אותו ולתווך לו, ופתאום אלחנן בגיל שנה, הבחור מתסמונת דאון היו לו 100 מילים, ובגיל שנתיים משפטים, ופתאום ראיתי, וואו, הוא מתפתח, הוא לא מפגר.
זה הביא אותי לאבא שלי, ולכן אם תסתכלו בספר, היו על זה הרבה דיונים עם האורחים, באופן מאוד מוזר, הספר מתאר 5 מהפכות, הוא מתחיל מהמהפכה השנייה. שזה מוזר, מה, 5 מהפכות, אין, 1, 2, 3, 4, 5, עם פחות או יותר עם סדר כרונולוגי. אבל כיוון שכל הספר הזה הוא סוג של דו-שיח בין אב לבן, בין מורה לתלמיד, בין מנהיג לזה, ובין אדם עצמאי לעוד אדם, בקיצור, כל הסבך הזה שרמזיו שקועים פה בספר, המהפכה השנייה קרבה אותי אליו. פתאום המהפכה השנייה הביאה אותי לדרך הזאת. אני תמיד אמרתי לו, ואני בטוח שהוא שומע אותי עכשיו, אני יושב פה בחדר עם כל האנטנות שלו, ותמיד אמרתי לו, והוא מאוד לא אוהב לשמוע את זה, אפרופו חשיפה, תמיד אמרתי לו, אבא, תאמין לי, אני לא במכון בגללך. מה, אתה לא בגללי? כן, אני בגלל אלחנן. הוא אמר, אתה לא באת לעזור לי וזה? לא, אמרתי לו, אבא, באמת, אם זה בלי אלחנן, לא הייתי פה היום. חנן הביא אותי וגם טעיטל בשלבים, בהדרגה, עם הרבה חיבוטי בטן. לא פשוט לעבוד ליד אבא דומיננטי כזה, וגם אני כנראה, נכון, אני קצת דומיננטי, נכון? קצת. אז בקיצור, לא פשוט, היה לא פשוט. ותקראו בספר את הקצת שאני מתאר. אבל באמת, בריאה רחבה, וזה מה שקרה לי עם הכתיבה, הבנתי שהוא פרץ 5 מהפכות. ופתאום המרחק והקרבה הזאת אפשרה לי לנסח את זה. מהפכה הראשונה לפי הסדר הייתה מהפכת השונות התרבותית. כשהוא תלמידו של פיאז'ה, אני אנסה להראות לכם את התעודות שלו מתקופת פיאז'ה, בואו נראה אם אני מצליח. רגע, אתם רואים פה את הצהובים האלה? רגע, רואים, מה קורה? הנה, רואים? יד הדלת, תעודות צהובות. זה התעודות שלו משנות ה-50 כשהוא למד אצל פיאז'ה. וחברים, פיאז'ה היה איש מאוד חזק, ככה אני לא פגשתי אותו אף פעם. איש קשה, יש אומרים. ואבא שלי היה חצוף, ואז נמרוד בו בפניו בכל מיני וריאציות. הוא גם כותב על זה בספר, איך אני מעיז למרוד בגישה פסיכומטראית. ואז הוא נקלע והוא התבקש על זה ראשי עליית הנוער, בתור, הוא היה תלמיד מחקר, הגיע, התמודד עם השחפת שלו, לא ניכנס לכל הדברים כתובים. והמהפכה הראשונה היא באמת ללכת לקמבוס בדרום צרפת ולראות אלפי ילדים מצפון אפריקה וילדי שואה. שמעתם עכשיו את דורון, כן? זה הסיפור. אגב, דורון, אני לא יודע אם אתה לא רואה אותך, אבל אני חייב למצוא את זה תמיד, אני אומר לך, זאב הד כתב לי, היה כזה גאון, כתב לי פואמה ללידה שלי. יש ממש פואמה קלאסית עם תווים ללידה שלי, ואני זוכר את זה כמו היום, אני רק לא יודע איפה למצוא את זה. אבל, אז באמת, כל כך הרבה אלפי אנשים עברו דרך הדבר הזה וחיים ניצלו. המהפכה הזאת, בעצם, אני רוצה להציע לכם משפט אחד, הוא מופיע לדעתי בספר, אבל זה מה שנקרא מהמשפטים שכדאי לשים על המקרר, והוא אמר, אני זוכר אותו מספר את זה, הוא אמר, היה לי צורך, לא יכולתי לסבול את המחשבה של ילדי השואה, ושמעתם, הנה, זאב הד, הדוד של דידי היקרה, רעייתו של דורון, יתום, מעורב, הגאון הזה היה מוגדר כמפגר, תבינו, אתם יודעים כמה כאלה היו? אתם מבינים? זה סיפור אחד, זה סיפור של דור. הוא אמר, לא יכולתי להרשות לעצמי, אני מצטט, שילדים שאיבדו את כל עולמם ואת חייהם ואת הוריהם ימותו בפעם השנייה. הוא אמר, היה לי צורך. הצורך, תקשיבו טוב, הוליד אמונה. בגלל שהייתי עם הגב לקיר, הבנתי שאני חייב לשנות. האמונה הוליד היכולת. כאן טבענו משפט כזה, פורמולה כזאת, צורך מוליד אמונה, אמונה מולידה יכולת. ותמיד אמרתי לו, אבא, אמונה, מה זה wishful thinking? אומר לי, רפי, אתה לא מבין. אמונה, זה נשמע כזה, אמונה דתית כזאת, אמונה שאנשים נאחזים בה, אומר לי, אתה לא מבין. באמת, לקח לי זמן להבין למה הוא מתכוון. זה לא wishful thinking, זה לא להגיד, טוב, אני חייב לשנות הבן שלי, הבן שלי יצא מהפיגור, הבן שלי יתחתן, הבן שלי, אלא זה באמת איזה אינטואיציה עמוקה שמובילה אותך קדימה, זה לא להגיד, זה לחיות. זו הייתה המהפכה הראשונה. אבא ביטל את כל בתי הספר של עליית, המיוחדים של עליית הנוער. אחד מהדברים שהוא היה גאה בהם, היו 11 בתי ספר לחינוך מיוחד. אני רואה פה את אמנואל גרופר, שלום אמנואל, שמח לראות אותך, הוא יכול לספר לכם על תקופת עליית הנוער, הוא היה שם, אני לא יודע, לא בטוח שבשנות ה-50 עדיין, אני מניח שאתה קצת יותר צעיר, אבל הוא היה שם וראה את עבודתו ועבד עם אבא כאיש עליית הנוער בעצמו, והוא סגר
פשוט, הוא ישב לא רחוק מהמקום שאני יושב בו עכשיו, הוא היה ראש התחנה הפסיכולוג של עיריית הנוער, הוא היה בעצם ועדת ההשמה, והוא לא שלח אף ילד, הוא פשוט ייבש את בתי הספר לחינוך מיוחד, וביטל אותם. במקום זה הוא בנה כיתות מכינה, הכיתה השלישית, אמנו, אני יודע אם אתה מכיר את המושג הזה, זה אולי עוד מהתקופה של הפרה, והוא בנה כיתות שהאיצו, נתנו להם בשנה, שנתיים, את כל מה שהם צריכים כדי לשלב אותם בכיתות הרגילות. זו הייתה המהפכה הראשונה, ואני חייב לומר שהמהפכה הזאת המשיכה להתגלגל הלאה, והיום אני יודע שבאונו יש מפעל מאוד יפה של שילוב וקליטת תלמידים יוצאי, סטודנטים יוצאי אתיופיה. חברים, באוניברסיטה העברית גמרו בשנה שעברה 6 סטודנטים יוצאי אתיופיה שנכנסו עם האבחון הדינמי שלנו. 6 רופאים בבית ספר לרפואה של האוניברסיטה העברית, עוד 13 בדרך. יוצאי אתיופיה, פריפריה, ערבים, שהפסיכומטרי עושה להם עוול נורא. באוניברסיטה העברית וחיפה ותל אביב היום ובר אילן, קולטים אותם לפקולטות של 650 פסיכומטרי ומעלה, על סמך האבחון הדינמי שבודק פוטנציאל. כן, מיכל אמרה דברים, חברת הכנסת מיכל משתנים, הנה דוגמה למהפכה שמחלחלת הלאה וממשיכה הלאה לטובת באמת כל אלה שהפסיכומטרי והדפר וכל הדברים האלה, ואני עוד אגיע לזה. המהפכה השנייה הייתה המהפכה שפגשה אותי. הכותרת שלה היא לקרומוזומים אין את המילה האחרונה. לקרומוזומים אין את המילה האחרונה. זה לא משפט שאבא אמר, זה משפט שאמרה עיתונאית בלמונד, שראינה את אבא וכתבה את זה. אני לא יודע להגיד את זה בצרפתית, הוא היה אומר את זה בצרפתית, הוא היה דיבר 7 שפות, אז הוא, את הדוקטורט שהוא עשה בסורבון בכלל, אז הוא היה אומר את זה בצרפתית ככה מדויקת. לקרומוזום אמר, יש קרומוזומים? כן. יש להם השפעה? כן. אבל אין להם את המילה האחרונה. וצחוק הגורל הוא שהעיתונאית הזאת נולד לנכד עם תסמון אדם שהגיע למכון, שזה פשוט לא יומן, הסיבובים האלה, הגלגולים האלה של ההיסטוריה, אבל זה היה המאבק שלו. עכשיו, למה הוא בחר את האוכלוסייה הזאת? כי הוא אמר, תראה, כל פעם שאני לוקח ילד, ואני אומר, יש לו פוטנציאל, אומרים לי, הוא לוקח את הגאון, את זאב הד, טוב, הייתה טעות באבחון. אז הוא אמר, אני חייב לקחת אוכלוסייה שעליה לא יגידו לי יש טעות באבחון. הקרומוזומים, הקרומוזום ה-21 הוא משולש ולא כפול, אי אפשר להתווכח. כל פעם שהייתי מספר על ההישגים של חנן, אז היו אומרים לי, ראיתי שהוא לא הצליח גם בזה כל כך, אומרים לי, טוב, הוא כנראה המקרה החלה של תסמונת דאון. כאילו, הקרומוזום שם, כאילו, הוא, כאילו, מי שלא רוצה להאמין, לא מאמין, גם תיקח את הקרומוזום ה-21, תראה שינוי, יגיד לך, אין שינוי. אז זו הייתה מהפכה גדולה, שלחה לכיוון של אנשים מוגבלויות, ובאמת להוכיח שבאמצעות תיווך וזיהוי פוטנציאל, למעשה אפשר לייצר שינוי, ומכאן הגענו לתסמונות גנטיות שונות ומשונות, כמו וויליאמס, כמו פרג'ל אקס השביר, ועוד תסמונות בעלות אופי, נקרא לזה אורגני, כן? שיש ממש תשתית פיזיולוגית למוגבלות, וזה המאבק השני שלו, המאבק בגוף, המאבק בפיזיולוגיה, המאבק בגנטיקה. המאבק השלישי שלו, היה המאבק בהגדרות, והוא בעיניי מאבק שלא תם ולא נשלם. הוא פתאום מבין שהבעיה, זו הייתה המהפכה השלישית. קראתי לזה בספר, מלך ההגדרות הוא עירום. זו הייתה הכותרת של המהפכה השלישית. חברים, אנחנו מאובחנים מכף רגל ועד ראש. מאובחנים בטיפת חלב. ואומרים לנו שהילד שלנו נמצא פה בגרף, או פה בגרף, או פה בעקומה. מלא ההתפתחות הגופנית, אבל מתי הוא זחל ומתי זה, ואני לא נגד זה כמובן, אבל אני רק אומר, אנחנו מוגדרים, ילדים על הרצף האוטיסטי מוגדרים כבר בגן. אבא התמרד נגד זה. יכול להיות שאני אכיס פה כמה אנשים. והוא במאמר מדהים, שהוא מפוסס על הרצאה, שהוא נתן בוושינגטון, הוא כתב, הוא שאל את עצמו את השאלה, early detection, blessing or curse, האבחון המוקדם, כלל, קללה או ברכה. הוא אמר, זה יכול להיות קללה, כמה ילדים על הרצף. פשוט לא רכשו את הדיבור בזמן. חברים, אנשים זה לא רובוטים. והמחשבה הזאת שכל אחד צריך לרכוש את הדיבור באותו שלב, וכאילו הטוטליזציה הזאת. אגב, ה-DSM לשמחתנו, כבר קורא לאוטיזם רצף. זה כבר לא דיכוטומי, זה כבר רצף. זוכר שמישהו אמר, שאל אותי פעם, אם אוטיזם זה מדבק. זאת אומרת, הבורות וההגדרות האלה משתלטות
על החיים שלנו. ופה הוא אמר, ואני פה, תראו, אני בן של חתרן, אז אני גם קצת מדבר בחתרנות, יכול להיות שזו הפעם האחרונה, אני לא משתזמין אותי, אבל כמובן שאת חתרנית, אז רק בגלל זה תזמין אותי עוד פעם. אבל הוא אמר שהפסיכולוגיה, אני מקווה שאין פה פסיכולוגים בקהל, לא יודע, אני מקווה שאני לא מסתבך. הוא אמר, אבל הוא היה פסיכולוג, הוא היה ממקימי הסתדרות הפסיכולוגים. והוא אמר ש... אגב, הוא אמר שהוא ממקימי הסתדרות הפסיכולוגים, אבל למה פעם לא הזמינו אותו להרצות, כי הוא היה הוא היה פסיכולוג אנטי-פסיכולוגי, זה באמת היה איזה מין ייצור מוזר. והוא אמר שהפסיכולוגיה שואפת להיות כמו המדעים המדויקים. היא רוצה בכוח להכניס את האדם לסטטיסטיקה, לנוסחאות, להגדרות המקובעות. אבל הוא תמיד היה אומר, שמעתי את זה מנו עשרות פעמים, הפסיכולוגיה דופקת הלכה למדעים, המהודר הלכה לשי של הפיזיקה, של המתמטיקה, של כל דברים האלה, היא דופקת והיא רואה שגם, שהארמון השי של המדעים הוא ריק. כי גם הפיזיקה כבר, קוונטים כבר יצאה, כבר הבינה שהעולם כנראה הוא יותר מסובך ויותר מורכב. הצורך הזה להכניס את האדם להגדרה, ל-IQ, הגדרות בתחום בריאות הנפש, ההגדרה הזאת שיש לה אופי טוטלי, כאילו, פעם דיסלקטי, תמיד דיסלקטי, אי אפשר לצאת מזה, יש גן דיסלקטי, יש קרומוזום דיסלקטי, יש קושי בקריאה, עוד מאמר חתרני שכתבנו, אני רק משכנע אתכם שלא כדאי לכם לקרוא את הספר, כי זה יערער לכם את העולם הבטוח שאתם חיים בתוכו, אבל אחד המאמרים שכתבתי איתו היה, אל תקראו להם לקויי למידה, הם לקויי הוראה, הם לא לקויי למידה, לא לימדנו אותם לחשוב, לא לימדנו אותם לבסס את ההתנהגות, הושבנו אותם, מאפשרים להם לשבת 5-6 שעות ביום מול המסכים ולעשות ככה מול המשחקים, אנחנו מטלים שיש להם הפרעות קשב, הרי אתה לא יכול לנצח במשחק מחשב, בלי שיש לך הפרעת קשב מולדת, אז אנחנו נותנים להם 5 שעות מול המסכים, הם מפתחים הפרעת קשב, הם מגיעים לכיתה ולא עומדים בקצב האיטי של המורה, מה לעשות, היא לא יכולה לעבוד, לדבר בקצב של משחק המחשב, ואז אנחנו מסממים אותם עם ריטלין, סליחה שאני קיצוני. אני בן של קיצוני, אז תיזהרו. אבל באמת יש פה איזה בעיה. יש פה איזה בעיה מאוד רצינית. ולכן פתאום הוא הבין שהבעיה היא לא הקרומוזומים. והבעיה היא לא השונות התרבותית, שהיא לא בעיה אלא כוח. קראנו לזה, השונות התרבותית היא לא נטל, היא כוח. פתאום הוא הבין שהבעיה היא בבית כלא מעשה ידי אדם. אנחנו מקיפים את עצמנו בהגדרות, שמנבאות את היכולות שלנו, שקובעות שאנחנו כן נתקבל או לא נתקבל, כן נקלח, ופה הייתה, פה זו המלחמה, וכיוון שכולכם באים מהתחום, אתם מבינים שהמלחמה הזאת היא רק בראשיתה, היא עוד ממש לא נגמרה, אנחנו מוגדרים לעייפה. עוד משפט יפה למקרר, אם אתם רוצים, הוא אמר משפט, נדמה לי שנכנסתי אותו לספר, הוא אמר, השיטה שלי בחומה, בחום שלה, ממוססת את הקופסאות, שלתוכם החברה מכניסה את הפרטים שלה. אנחנו מכניסים פרטים לקופסאות. הוא תפס עצמו כממוסס קופסאות. ולכן, תראו, חברים, זה היה לחיות ליד ב... אני לא אשכח פעם, אני חושב שמספר את זה בספר שהצעתי לו, באתי עם קולגה שלי, עם דוקטור לאה יוסף, בואו נכניס לאבחון לדינמי קצת אבחונים סטטיים כאלה של מבחנים דידקטיים. חברים, אני יושב בחדר שלו עכשיו, אני עוד שומע את השאגות, קיבלתי שאגות, לא פחות משאגות. אתה רוצה להרוס לי את מפעל החיים? אני לא אכפת לי שזה יהיה עוד 100 שנה. הוא היה טהרן במובן הזה, הוא ידע שהוא נלחם לדורות, הוא נלחם על תמונת האדם, הוא לא נלחם על פרויקט, הוא לא נלחם על תקציבים ממשרד החינוך או כל משרד אחר, הוא רצה לשנות את האופן שבו אנחנו תופסים את האדם, זו מלחמה, הוא ידע שהוא לא יגמור אותה בחיים, הוא ידע שהוא לא יגמור אותה בחייו, וגם אני אומר לכם שאנחנו, זה ייקח עוד כמה דורות, זה לא סיפור של יום אחד. המהפכה הרביעית הייתה מהפכת המוח הגמיש, הוא ניבא, והנה נעמי סיפרה לנו את הסיפור שלה, שהוא כבר אז אמר לה, תלכי לעשות את הדוקטורט שלך על זה, ולהגו לך, או שללו, או זה הנשמע הזוי, דברים ידועים, הוא דיבר על זה עוד לפני שמישהו חלם על זה, והיום אנחנו מדברים על נוירופלסטיות, ואני אשתף אתכם עכשיו במחקר שהוא לא זכה לראות אותו, אני כיוון שאני מאמין שהוא כן רואה את הדברים באיזשהו אופן מיסטי, אז אני מניח שהוא כן רואה את זה, אבל מחקר מדהים שעכשיו שלחנו אותו לפרסום, עשינו אותו בשותפות עם רמב״ם, עם מחלקת, עם פרופסור דבולצקי, ועם ראש המחלקה הגריאטרית ברמב״ם, ועם דוקטור דוד מנור, ראש מחלקת הדימות ברמב״ם, לקחנו קבוצה של 20 איש
באזור ה-80, שמוגדרים כ-MCI, Mild Cognitive Impairment, עם תחילת ה-Slippery Slope לדימנציה, נתנו להם 45 שעות בשיטת פוירשטיין, חלק מדברים שכבר אני פיתחתי, חלק מהדברים שהם 45 שעות. בדקנו אותם ב-MRI לפני, 9 חודשים אחר כך, חברים, נמצא גידול במוח, בניגוד לאטרופיה, הם הלכו על המסלול של כל הסטטיסטיקה, אתם יודעים, מגיל כבר X, התאים שלנו מתים, נמצא גידול בנפח של החומר האפור, דהיינו הנוירונים, בחומר הלבן, דהיינו הקשר בין הנוירונים, ונמצאה הפחתה בלחץ הנוזלי על המוח. זה היה החלום שלו, להראות שבאמצעות למידה מתווכת והשערה אינסטרומנטלית, הוא משנה לא רק את התוכנה, לא רק את הסופטוור, הוא משנה את ההארדוור, הוא משנה את המוח. שוב חזרנו לגוף, אבל הפעם זה לא הקרומוזומים, זה המוח. זה מדהים, הוא גם דיבר על תורה עוד הרבה לפני שהתפתחה, שהיום אני לא יודע כמה כולנו מודעים, שנקראת אפיגנזיס, שהיום כבר מבינים שגם אנחנו יודעים לבחור את הגנים שבהם אנחנו נשתמש, שזה עזוי, שהגנים, כאילו זה תורה של המרק, כאילו בניגוד לדעה, ולא נכנס לכל הסיפור, ושכאילו להתנהגות שלנו יש, ויש השפעה לגנים שלנו, ולמשל, נמצאו מחקרים מדהימים, לא יכנס לכל התחום הזה, לא המומחיות הגדולה שלי, שלמשל, ילדים לאמהות אלכוהוליסטיות מפתחים אלכוהוליזם. זאת אומרת, כאילו מה קרה? הם לא מקבלים את זה רק בהיריון. יש כנראה השפעה של ההתנהגות שלנו על הגנים, וזה עובר בתורשה, זה מדהים, זה ממש למרק. מי שזוכר את הוויכוח הגדול בין למרק לדרווין. המהפכה החמישית הייתה מהפכת בית הספר של המאה ה-21, שבעצם נבדר אותו. כבר שנים הוא דיבר על כך, שבתי הספר שלנו, שוב, לא מדברים על פוטנציאל אנושי, ולא מכינים את הילד, שוב, עוד פעם, תוכן, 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 הפעם, האויב של ההשתנות, הוא לא ההגדרות, הוא לא תפיסת המוח, הוא לא השונות התרבותית, הוא לא הקרומוזומים, האויב של ההשתנות הוא בצורה שבה אנחנו תופסים את החינוך. אנחנו לא, בית הספר, הוא אמר, לא תופס את עצמו כמי שצריך לפתח את האינטליגנציה של הילד. אם אני אגיד את זה בשפה שלי, המורה מקבל 30 ילדים, לכל אחד יש את ה-IQ שלו, זה לא תפקידי לשנות את ה-IQ. למה? כי אי אפשר. ולכן למשל השיטה שלו, בקושי, הוא הצליח להחדיר אותה לבתי ספר את השערה האינסטרומנטלית. כי מה פתאום להשקיע בשיפור האינטליגנציה? האם אפשר לשפר את האינטליגנציה? שהרי אם היינו משוכנעים שאפשר לשפר את האינטליגנציה, אז לא בשיטה שלו, אז בשיטה אחרת. המאבק פה, חברים, הוא על תמונת האדם, בחינוך, בשיקום, בטיפול, בבריאות הנפש, המהפכה שאת מובילה, נעמי וחברייך. כל הדברים האלה הם בעצם נוגעים לתמונת האדם. הוא נאבק על תמונת האדם כבעל פוטנציאל אנושי. לפני שנתתי את השם לספר, התייעצתי בחברים שלי מלומדים. האם זה נכון לקרוא לספר, אני מחזיק אותו כאן, אבי הפוטנציאל האנושי. חברים, עשיתי מחקר לא קטן, אין תיאוריה בעולם. יש אזכורים, תבדקו אותי, יש אזכורים של פוטנציאל אנושי, יש מסלו קצת מדבר על פוטנציאל אנושי, אין שום תיאוריה שאני, עד כמה שאני בדקתי וחקרתי את הנושא, ששמה את הפוטנציאל האנושי כבסיס שלה, שאומרת, הכל מתחיל משם, האדם הוא בעל פוטנציאל, האדם הוא ישות משתנה, אין תיאוריה כזאת, ולכן בחיל ורעדה ואחרי הרבה זהירות ומחקר, אמרתי, מגיע לו התואר הזה, אבי הפוטנציאל האנושי, כי הוא באמת, זה שלקח את המושג הזה, והחדיר אותו, והפך אותו לאבן הראשה של תפיסת עולם. עכשיו תראו, זה פרדיגמה. למה זה פרדיגמה? כי פרדיגמה, קון, שהגדיר את המושג פרדיגמה, הפילוסוף הגדול של המדע, מה שבפרדיגמה יש אמנות, שיטות, ערכים. נדמה לי שהפריסה המטורפת, שבאמת כל כך הרבה, ואנחנו רואים פה רק דוגמית כאן בחשובה, זה מגיע לכל כך הרבה פינות בעולם, כל כך הרבה אבחונים נוצרו בעקבות העניין הזה, ושיטות התערבות נוצרו בעניין הזה. שלדעתי אין לנו מושג, לנו פה במכון אין אפילו מושג כמה רחוק זה הגיע, זו פרדיגמה. זה מאבק על תמונת האדם. ואני רוצה לסיים במשפט שאני מאוד אוהב לצטט את לייבוביץ', את הפילוסופיה שהיה לייבוביץ' המנוח. הוא שאל פעם שאלה, הוא אמר, מה ההבדל בין ערך לכל הגד שהוא? מה, למשל, אני יכול להגיד, אדם צריך להיות טוב. זה הגד. אני אומר, כדור הארץ עגול, יש פוטוסינתזה, גם זה הגד. הוא אמר שערך זה הגד שמניע למעשה. זאת אומרת, אני יכול להגיד כדור הארץ עגול,
אני מאמין בזה, יש כאלה שאגב לא מאמינים בזה, אני, הם תמיד נזרים לא לגור בקצה, כי אחרת הם יפלו, אז אני כן מאמין בזה, והוא אמר, כדור הארץ עגול, זה לא מזיז לכלום, אני לא עושה שום דבר בגלל שכדור הארץ עגול, מה אני עושה? עגול, שיהיה עגול שיש לתוח, מה אכפת לי, כאילו זה לא מזיז אותי לפעולה. ערך, למשל, טוב, מוסר, זה דבר שאתה, אם אתה מבין אותו, אתה גם חייב לעשות אותו. ואני חושב שיש פה ערך, זו גישה מוסרית. ככה האיש הזה חי, תקראו את הספר. הוא לא חי רק כאיש מדע דגול, חתן פרס ישראל, דוקטורטים לשם כבוד, תאמינו לי, חבר האקדמיה יש בניו יורק למדעים, ועוד ועוד ועוד, אני לא אעלה אתכם בזה. הוא הבין שזה ערך. אני אספר לכם איך הוא נפטר. וזה אני אסיים. אתם יודעים, אומרים שיהודים רוצים לסיים ולהגיד שמה ישראל בסוף. אז הוא לא אמר שמה ישראל. הוא היה צריך להגיע, הוא כבר היה חלש מאוד, הוא הגיע למכון, הוא היה צריך להגיע למכון לישיבה, הוא כבר לא היה לו כוח, ועסקנו, אני חושב שאני מספר את זה כאן, אני מספר את זה בספר, ועסקנו באמת בדיני נפשות, באיזה זוג, עם צרכים מיוחדים, מה לעשות וכו', והוא לא הגיע, אז שלחנו מישהו אליו הביתה, שהתייעץ איתו. הוא אמר לו ככה, ככה הוא נפרד מהעולם, הוא אמר לו, אני קצת עייף, אני שומע את השאלה, תן לי קצת לנוח ואני אחזור אליך. לא יודע מה לעשות עם הסיפור הזה, אני עוד רגע בוכה, נקבר, אבל אני חושב, ושמעתי הרבה פרשנויות, כאילו הרבה אנשים התעסקו עם זה. והיה מי שאמר, תראה, האיש הזה, כל החיים שלו היה לא רק לדבר על, אלא לעשות עת, פה בחדר. אגב, הבחור שסיפרת עליו גמר דוקטורט. חיתנתי אותו, יש לו שני ילדים, הוא גם גמר דוקטורט. אבל פגוע ראש קשה, פרונטלי, בעונה פרונטלית, באמת קשה. מה שאני רוצה רגע לומר, זה שהתפיסה שלו הפכה להיות ערך, שמחייב ומניע את כל מי שמאמין בה, אתם יכולים לא להאמין בה, אבל אם אתם מאמינים בה, אתם חייבים לעשות משהו איתה. זה לא יכול להשאיר אותך מדישים, לא יכול להשאיר אותנו מדישים. ואני חושב ש... ומישהו אמר לי בעניין הזה, שיכול להיות שלא סתם, שוב, אני לא נביא ולא וכו' וכדומה, ולא מסתיקן, אבל שאולי באמת הוא לא ענה על השאלה כדי לומר לנו, תמשיכו לענות. עכשיו התור שלכם. תודה. גיא, תעלה אותי. תודה רבה, רפי. זה באמת תענוג מוחלט לשמוע אותך כל פעם. אתה הולך ומשתבח עם הזמן. ואני חושבת שהספר, כי אני מכירה אותך הרבה שנים, והכרתי אותך כשהיית נורא צעיר, ואני חושבת שהספר נראה לי ככה בתחושה פתח אותך, קצת פתח אותך ומאפשר לך, וזה נורא יפה. אתה החזרת אותי קצת לשני דברים שלא ציינתי אותם, אבל אני רוצה לציין אותם. אני חושבת שאם זה שהוא היה בטוח בעשייה שלו, וזה, הוא היה מאוד צנוע, הוא היה איש מאוד צנוע בסך הכל, כמו שאתה אמרת איפה שהוא גר, איך שהוא הזמין אנשים מכל העולם, איך בישיבות שלו אני זוכרת שהוא התחיל לדבר בעברית, ואז היו צרפתים, אז הוא דיבר בצרפתית, ופתאום היו באנגלית, אז הוא עבר לאנגלית, ופתאום זה חזר מחדש. הנדיבות שלו לתת את הדברים שהוא רצה להעביר, הייתה מאוד מאוד גדולה, כמו החלילן מהמלין פעם. ככה הייתה לי הרגשה שכולם רוטפים אחריו. אז תודה רבה, רפי. באמת, ואני חושבת שכדאי לקרוא את הספר, אני לא עושה שיווק לספרים כפי שאתם יודעים, אבל אני חושבת שכדאי לקרוא את הספר משום שהוא מעמיק בדברים שרפי אמר עכשיו, ובאמת זאת הזדמנות מיוחדת. תודה נעמי. אני רוצה להזמין את רבב נאסר, אני מקווה שאני אומרת נכון, שרה אני אומרת נכון? הנה היא ישרה לי בראש, המנהלת שלי. מנהלת אורט מקיף, אוי הנה אני רואה אותך חמודה. מקיף ערבי רמלה, ובאמת רבב תספר לנו, רבב אני עוד לא ויתרתי לך, אני רוצה לפגוש אותך לבד. אני מאוד מאוד רוצה, עשינו את זה וביטלנו, אבל צריך. לפני 6 שנים יצא בית הספר שלך למסע מרתק עם מכון פוירשטיין, ואנחנו רוצים שתספרי לנו את הסיפור היום. אז ערב טוב לכולם. אני קצת מרגישה ככה שזה לא הוגן שאני אדבר אחרי הרב רפי. כל כך מרגש לשמוע אותו, במיוחד בתור רפי החקיקה. רפי ביקש שתדברי בכינוס. אז יש לך רשות מרפי לדבר. גם ממני כמובן. פשוט כל כך מרגש לשמוע אותו, בתור אחת שמאמינה בכל מיני שנאמרה.
מתוך ניסיון, מתוך עשייה בתחום. אני לא יכולה, אני אפילו לא בתחום של לחקור את זה, אבל אני יודעת הלכה למעשה מה קורה אצלנו בבית ספר, ומה שאנחנו חווים ביום יום שלנו, והחיבור הזה של, של שש שנים מוכיח את עצמו, ואני חושבת שיש פה משהו מאוד ייחודי, שכן צריך לקחת אותו, למנף אותו להרבה מקומות, והלוואי ואנשי ההחלטות ישכילו כמה הדבר הזה הוא חשוב, ואני אומרת את זה מתוך ניסיון, ותכף אני אספר. אז אני רבה אבן עשר, מנהלת אורט מקיף ערבי רמלה שנה עשירית. בית ספרנו, בבית ספרנו לומדים 720 ילד, מכיתה ת' עד כיתה י"ג. תלמידינו מגיעים מרקע סוציו-אקונומי מאוד מורכב. מדובר בתלמידים שחיים במשפחות תחת קו העוני, מרובות ילדים, חד הוריות, חיים במבנה של חמולות, מדובר בתלמידים שעד שהם מגיעים אליי לכיתה ת', כל מה שהם מכירים בעולם החברתי שלהם, זה החמולה שהם גדלו בה. זאת אומרת, מדובר בילדים שחוקי החיים שלהם זה חוקי החמולה, הם מחויבים למקום שהם נולדו בו, הם מחויבים לאנשי החמולה, מחויבים לחוקים ולנהלים של החמולה, ותפתעו, יש להם גם חוקים ונהלים משלהם. התחלתי את המסע שלי בתוך בית הספר לפני 11 שנה בערך. המצב היה מאוד מורכב, מאוד קשה, אני מדברת על בית ספר שאחוז הזכאות שלו עמד על 5.5%. אני עד היום זוכרת את המספר, מתוך 300 ילדים בשכבה י"ב, רק 10 תלמידים קיבלו תעודת בגרות, שזה פשוט הזיה לראות מספר כזה. אמרתי, איך זה יכול להיות שיש 300 ילד לומדים 12 שנות לימוד, ו10 תלמידים מקבלים תעודת בגרות של 21 יחידות, שיהיה ברור, כן, אנחנו עוד לא מדברים על בגרות מצטיינת, ולא מדברים על בגרות איכותית. התמניתי לנהל בית הספר, כמובן בית הספר גם סבל מבעיות אלימות מאוד מורכבות, מאוד קשות, נשק קר, נשק חם, סמים, מעורבות של משטרה, אקלים שהוא מאוד מורכב, מאוד קשה. אם אני אצטט מפקד תחנת רמלה, הוא אמר לי במפגש הראשון שלנו, אני חושב שזה הבית ספר הכי מורכב במדינת ישראל. הן מבחינת אקלים, הן מבחינת הישגים, פחות עניינותו הישגים, אבל מבחינתו קשה לו, קשה לו עם כל מה שקורה בתוך בית הספר. התמניתי לתפקיד, התחלנו לעבוד, תוך 4 שנים אני ניסיתי כל מה שאני יודעת וכל מה שלימדו אותי במערכת החינוך. זאת אומרת, ידעתי לבנות תוכניות לימוד, ידענו לעשות שיעור מיטבי, לפחות למיטב ידיעתנו, ידענו לתת תגבורים לתלמידים, ידענו לשים חוקים, נהלים, זה עבד עד השנה הרביעית שלי. בתום שנה הרביעית אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מתקרבים ל-40% זכאות, שזה גם הישג טוב, ואני רואה שאני הגעתי לתקרת הזכוכית שלי, זאת אומרת, אנחנו אין לנו דרך להתקדם, ואנחנו מרגישים ככה, אני, בכל הישיבות, כל המורים שלי מדווחים שרבה הגענו לתקרת הזכוכית, מפה אין לנו דרך להתקדם, ניסינו את כל מה שאנחנו יודעים. כל מה שלימדו אותנו, עשינו, עבדנו באמת קשה, כמה שצריך, כל מה שצריך, אבל אנחנו חסרי אונים, זה המקסימום שלנו שאנחנו יכולים להגיע אליו. וזה פשוט שיא התסכול מבחינתי. מה זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיע ל-40% זכאות, ועוד 60% מהתלמידים שלנו, בעצם אנחנו לא נותנים להם שום מענה. זאת אומרת, אני קולטת מחזור כזה ענק, סך הכל 40% נתרמים ונהנים מזה שנמצאים בשטח בית הספר. ואז אני רצה לראש העיר ואני אומרת לו, תקשיב, אני נמצאת בבעיה, אני הגעתי ל-40% זכאות, ויש לי תחושה שזה תקרת הזכוכית שלי. ואז הוא אומר לי, 40%? איזה הישג אדיר, בואי תישארי בזה. בשבילו זה המקסימום שאפשר להגיע אליו, והוא עוד מרוצה מזה, שאני אומרת, הוא אומר לי, אם תשמרי את זה, רבה והצלחת, הכל מצוין, תודה רבה, אין לי ציפיות, מספיק לי 40%, זה בחלומות היפים שלי, לא חלמתי על זה. אני רצה לרשת אורט, ואני אומרת להם, חברים, כאילו, 40%, אני מתוסכלת, הצוות שלי אומר, אין מה לעשות, ראש העיר מרוצה, ומה אפשר לעשות? ואז רשת אורט אומרים, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לתת לך זה משאבים. אני זוכרת עד היום את המשפט של מנכ"ל רשת אורט, יש לך את כל המשאבים שאת רוצה, את יכולה לחלום, ותעשי מה שאת רוצה עם זה. עכשיו, יש את המשאבים, ואין את היכולת. זאת אומרת, אנחנו חושבים בינינו ולא מצליחים.
ואז במקרה, כאילו אני נזכרתי שפעם, פיאג'ה עמד לי באיזשהו מקום ברקע, שעשיתי תואר שני שלי, אני דווקא קצת למדתי על תורת ההתפתחות של פיאג'ה, ואז מורה אחד אמר לי, תקשיבי רבב, אנחנו לא מצליחים לקדם את התלמידים, כי חסר לי המשאב הכי חשוב בעולם, שאף אחד לא מצליח לתת לנו אותו, שזה בעצם הזמן, חסר לי זמן. אומר לי, אם תתני לי את התלמידים יותר זמן, אני בטוח שאנחנו נגיע ליותר הישגים. אנחנו לא מצליחים לצבור פערים, כי בכל זאת אנחנו מדברים על ילדים, אגב, אני אולי לא הסברתי, אבל 40% מהתלמידים שלי מגיעים אלינו לא יודעים קרוא וכתוב בשפה הערבית, עוד 20% ברמה של דלת ה', ורק 20, בין 20-40% הם יכולים ברמה של כיתה בין ז' לכיתה ח', אפילו לא ברמה של כיתה ט'. ואז הוא אומר, מה, איך אפשר לסגור פערים של כל כך הרבה שנים? כמה שתתני תגבורים זה לא עובד, כמה שתתני אסטרטגיות הוראה זה לא עובד. חסר לנו המשאב של הזמן. ואז בעצם בדיון עלה בדעתנו שבעצם אנחנו יכולים לצמצם את הבעיה של המשאב של הזמן, רק אם אנחנו נהפוך את התלמידים שלנו לשותפים בתהליך הלמידה. זאת אומרת, אם התלמיד שלי יהיה לומד עצמאי, והוא ידע ללמוד, והוא מפתח סגנון למידה משלו, ואנחנו יכולים לעבוד על הרמה הקוגניטיבית שלו ולפתח אותה, רק כך אנחנו אולי יכולים להתגבר על הסיפור של הזמן. ומפה דרך גוגל פשוט, פיאג'ה, מכון פוירשטיין, ואז התחיל החיבור שלנו. ככה בשיחה של שעה, הספיקה לי שעה באמת לשמוע על הנפלאים, על התוכנית ומה שמיוחד בה. משפט אחד משך אותי הרב רפי, שזה בעיניי שווה הכל, שכל בן אדם יכול להתקדם מהמקום שהוא נמצא בו. זה בעיניי, כמנהלת בית ספר, זה לבוא להגיד שאנחנו לא משאירים אף תלמיד מאחורינו, אנחנו לא מפקירים אף תלמיד. לא רצינו שכולם יהיו באותה רמה, אבל בטוח רצינו שלפחות כולם יתקדמו מהמקום שהם נמצאים בו. זה לדעתי היה משפט הקסם, שמבחינתי איך אפשר לוותר על תוכנית שאומרת, בואו, אנחנו יכולים לקדם כל אחד מהמקום שהוא נמצא בו. וכך התחיל החיבור שלנו מלפני 6 שנים, תחילת הדרך הייתה מאוד מורכבת וקשה, אני לא אומרת שלא, זה צריך מאיתנו, אנחנו כצוות, לעשות בשנה אחת משהו כמו 200 שעות השתלמות, לגייס צוות שלם של 60 איש, להיות משוכנעים שזאת הדרך, להתחיל לעבוד, להתחיל באמת להטמיע את הדברים בתוך בית הספר. החיבור בינינו היה משהו, חשבנו שאנחנו נהיה משהו כמו 3 שנים ביחד, אנחנו ממכון פוירשטיין, אבל אני כבר לא מוותרת, ואני חושבת שאנחנו עוד נמשיך לעבוד אולי כל עוד אני נמצאת ברמלה, ואני מאמינה שגם הצוות שלי ימשיך גם אחרי שאני לא אהיה שם. אנחנו כבר 6 שנים ביחד. תוך כדי אנחנו למדנו בעצם כצוות, אנחנו כבר לא מזכירים את המילה מורה. זאת אומרת, שאני מדברת על מורה, אני אומרת מתווך. שאני אומרת על תלמיד, אנחנו מדברים הרבה על תלמיד שהוא לומד עצמאי. השפת העשרה האינסטרומנטלית, הפכה להיות השפה הבית ספרית שלנו. זאת אומרת, אם אני, כל מורה שלי נכנס לכיתה ואומר, עכשיו אנחנו הולכים לפתור בעיה לפי מודל פתרון בעיות, ועכשיו אנחנו הולכים לאסוף נתונים, אין תלמיד שלא מבין למה הכוונה, אין תלמיד שלי שלא ידע מה זה מודל פתרון בעיות, אין תלמיד שלי שלא מדבר את השפה של העשרה האינסטרומנטלית, וזה לא קשור ליכולות הלימודיות שלו. זה הפך לדרך חיים, זה הפך לשפה בית ספרית. כשאני שומעת תלמידים שלי מדברים באותה שפה, באיזשהו מקום זה גם שוויון חברתי, שאנחנו כולנו יכולים להיות שווים וכולנו יכולים לדבר באותה שפה. אני חושבת שאם הלוואי שיכולתי היום לצלם את בחינת הבגרות שלנו באנגלית, ולראות כל התלמידים שלנו מחזיקים מרקרים וממרקרים, זאת אומרת, הם הפכו בעצם, עם כל אחד, יש להם שפה משותפת דומה, שבעיניי מסכמת הכל, זאת אומרת, זה שילדים יודעים לדבר אותה שפה, זה באיזשהו מקום נתון מקום של שוויוניות, שכולנו יכולים להיות באותו מקום. אבל מה שיותר חשוב מההישגים הלימודיים, ותכף אני אספר לאן הגענו בהישגים הלימודיים, אני חושבת שמה שהכי חשוב בזה, זה בעצם שזה דרך חיים. כשאני אומרת, אני נותנת לתלמיד שלי כלים להתמודד, אני לא אומרת כלים להתמודד אך ורק בלמידה, אני אומרת כלים להתמודד בחיים.
תלמיד רוכש כלים להתמודד בחיים, שזה הרבה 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 מעבר ללמידה. ילד זה לא מספר, ילד זה בן אדם. ושם מה שאנחנו מרוויחים משם זה שילד שלי יוצא עם ארגז כלים שמאפשר לו באמת להיות בסיטואציות מורכבות בחיים, לנתח אותם, להסיק מסקנות, להחליט על הדרך שלו ואיך הוא פותר את הבעיה או איך הוא מתמודד עם הדילמה. וזה מה שהתלמידים שלי מרוויחים. אם אני היום, אני בחיים שלי לא אשכח דוגמה של תלמידה שלי שרצה להסביר, אמרו לה, הגיע מנכ"ל רשת אורט לבית הספר ואמר לה, מה זה נותן לך, העשרה אינסטרומנטלית? כאילו, מה את מרוויחה מזה? ואז היא אמרה לו, תקשיב, זה הפך להיות חלק מהחיים שלי. אני אתן הדוגמה הכי פשוטה בעולם, אני לא רוצה לדבר לא על אנגלית, לא על מתמטיקה, לא ערבית, לא עברית. הלכתי לקנות מכנסיים לפני יומיים, ואומר לה, נו, אז מה? אז אמר לו, תקשיב, היה לי כסף מסוים, רציתי לבדוק. אז עשיתי השוואה בין שני המכנסיים, מה היתרון של זה, מה החיסרון של זה, מה אני מרוויחה, כמה כסף יש לי. עשיתי את ההשוואה בינם, והיום החלטתי לקנות את המכנס הזה. וזה אמרה לו, פעם אני גם התנהלות הפשוטה שנראית לך פשוטה, לא ידעתי איך לעשות אותה, של בעצם להחליט מה אני עושה בחיים. כמה שזה נראה החלטה מאוד פשוטה, מה זה לקנות מכנסיים? אבל היום זה משליך על כל החיים שלי. היה לי עוד תלמיד אחד, שהוא היה מאוד מורכב, מאוד מורכב, תלמיד שהוא מאוד מורכב, מאוד קשה לו, מאוד קשה לו לקבל משמעת וזה. ואז שהוא היה בכיתה ת' והחלטנו שאנחנו בכיתה י' אנחנו מחלקים את התלמידים שלנו למגמות לימוד. והוא נכנס למגמה מדעי סביבה, הוא כל כך רצה מגמת כימיה ביולוגיה. ואז פתאום אני רואה אותו ככה עומד ליד הדלת של היועצת, ואז אני אומרת לו, מה אתה עושה? והוא אומר לי, קבעתי פגישה עם היועצת, אני באה לדרוש שיחליפו לי מגמה. אז אמרתי לו, למה אתה לא רוצה לדבר עם היועצת? למה לא איתי? אני רבה, כאילו המנהלת. ואז הוא אומר לי, לא, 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 המנהלת, אני עשיתי איסוף נתונים. מי שאחראי על חלוקת תלמידים למגמות, זה היועצת של בית הספר. ובגלל שעשיתי איסוף נתונים, אז היום אני מחכה לפגישה עם יועצת בית הספר. היה מאוד ברור לי שגם אם אני מגיעה לדלת שלך, את תחזירו אותי לשם. אז קיצרתי דרך, עשיתי איסוף נתונים, והיום אני חושב שאני צריך לדבר עם יועצת בית הספר. אז מה שאני רוצה להגיד, שזה בעצם מדובר בתלמידים שמשהו הכי חשוב מבחינתי זה היה שינוי בהתנהגות, ולא רק בהישגים. ואני לא רוצה לשמוע שכאילו לא עשינו שינויים בהישגים. אנחנו היום בשנת הלימודים תש"פ, אנחנו סוגרים 75% זכאות. אחרי שאני מזכירה לכולם שלפני 6 שנים כולם אמרו, אם תגיעי ותשמרי את ה-40%, תודה רבה לך, זה ההישג הכי מרשים שבית הספר הזה יכול להגיע אליו, ויותר מזה אנחנו לא רוצים רבה. היום אנחנו כבר ב-75%, ואני אומרת לכם, השמיים הם הגבול. זאת אומרת, ה-75% זה לא ה-75% שאנחנו עוד נשאר איתם שם. אני יודעת שמשנה לשנה אנחנו נעלה, משנה לשנה אנחנו עוד יותר מפנימים את השיטה של העשרה האינסטרומנטלית, משנה לשנה אנחנו נכנסים לרזולוציות יותר קטנות, ואז אנחנו יודעים ליישם את זה עוד יותר טוב בכל מיני תחומים, ולכן העלייה היא עלייה מתמדת. זאת אומרת, כולם מנסים להבין איך אפשר לעשות את זה, שכל שנה אנחנו עולים ב-2-3%, אני אומרת רק מזה שאנחנו עוד יותר מפנימים, אנחנו אפילו המבוגרים, המורים, הצוות, כולם מפנימים את זה עוד יותר טוב, אז הם מטבחים יותר טובים בתוך הכיתות. אני זוכרת שמורה אחת אמרה לי פעם, באמת, כאילו, לפעמים הדבר הכי טוב לחוש את הדברים זה לשמוע מה אומרים בשטח. ישבתי בישיבה פדגוגית, ואני מקשיבה למורים. פעם הישיבות הפדגוגיות שלנו מה היו? ציונים. הוא יעבור, לא יעבור. יעבור, לא יעבור. זה מה שמעניין אותם. יש לו זכאות, אין לו זכאות. היום שאנחנו מדברים על ילד, ילד הוא לא מספר, אנחנו מנתחים את היכולות שלו, אנחנו יודעים במה הוא חזק, אנחנו יודעים במה אנחנו צריכים לעזור לו, אנחנו יודעים על סגנון הלמידה שלו, אנחנו יודעים איך לתת לו את הבחינה שלו. מורה שלי אמרה לי, תקשיבי, שאני מחלקת בחינה, פשוט כל העקרונות שלי בחיים התהפכו אחרי שלמדתי עשרה אינסטרומנטלית. אמרה לי, פעם הייתי מגיעה לכיתה שיש בה 30 ילדים, ואני נותנת להם את המבחנים ואומרת להם, מעכשיו יש לכם את המבחן, אל תפריעו לי, שאף אחד לא ישאל אותי, שאף אחד לא ידבר איתי, וזהו, ובזה אנחנו מסתיימים. היום היא אומרת לי, לא, אני מחלקת את הבחינה, ואני מסובבת בין התלמידים, ואני אומרת לאותו ילד, תקשיב יותר, תתחיל עם השאלה הזאת, אל תהיה אימפלוסיבי, בוא תקרא את זה עוד פעם, בוא תמרקר,
אני נותנת לך את הבחינה במנות קטנות. אם תלמיד אחר יכול לקבל את חמשת השאלות ביחד, זה לא יזיק אם אני אתן לך שאלה שאלה, כי אני יודעת שזה מלחיץ אותך לראות חמש שאלות ביחד. אני מייעצת לך במה להתחיל, אני אומרת לך לקרוא את זה עוד פעם. אני מזכירה לו שגם עקרונות העשרה אינסטרומנטלית ומודל פתרון בעיות, זה כן נמצא ככה על הלוח ואתה יכול להסתכל עליו. ואומרת לי, היום אני מרגישה שאני אחרת. היום אני מרגישה שאני יודעת שילד יכול להיות שונה מילד אחר, וזה בסדר גמור, וזה לא אומר שלא יכול להתקדם, וזה לא אומר שזה, אם עשיתי משהו בדרך אחת, זה לא אומר שזאת הדרך היחידה שאפשר לעשות את זה. אומרת, אני יותר שלמה עם עצמי. אז הישיבות שלנו הפכו למקום שאנחנו יודעים לנתח את הילד יותר. אנחנו ידענו, פעם לא הבנו איך זה יכול להיות, שילד שטוב במתמטיקה הוא גם טוב בדקדוק, אבל מצד שני בספרות הוא לא טוב. אנחנו לא ידענו איך להתמודד עם זה. היום אנחנו לומדים אחד מהשני, אנחנו יודעים את החזקות, אנחנו יודעים את החולשות ואיך מחזקים את החולשות. ואנחנו יודעים שאין דבר כזה אצלנו שאומרים, אין מה לעשות. מה זה אין מה לעשות? תמיד אפשר מה לעשות. כל התורה של העשרה האינסטרומנטלית, הם מסכמים אותה במשפט אחד, שכל ילד אפשר להזיז אותו ממקום שהוא נמצא בו. ולכן, כשאני מסתכלת היום על התלמידים, כשאני מסתכלת היום על המורים, אני כל כך גאה בשפה הבית ספרית החדשה שנוצרה, שפה שתמון בתוכה כל כך הרבה אמונה, תמון בתוכה כל כך הערכה עצמית, הילד למד להעריך את עצמו, כי ביום שהוא חווה חוויית הצלחה, לא משנה כמה היא גדולה, כמה היא קטנה, פשוט הוא גאה בעצמו, הוא אוהב את עצמו. עכשיו, השינוי הכי משמעותי בעיניי, חוץ מזה שהגענו ל-75% זכאות, וזה לא מבוטל, כי החזון שלי זה לאפשר לתלמידים שלי התערות חברתית וכלכלית בחברה הישראלית. אז אין ספק שבגרות זה משהו חשוב. בשביל להגיע להתערות חברתית וכלכלית, צריך ללמוד, צריך להתפרנס, צריך להגיע לעצמאות כלכלית, אז זה מאוד חשוב, אני לא פוסלת את זה. אבל הדבר הכי מעניין ומרגש שהגיע, משרד חינוך מודד מצב אקלים כל 3 שנים בבית ספר. ואנחנו, אני מזכירה לכם, על פי האמירות של מפקד התחנה, מפקד תחנת המשטרה וראש העיר והמפקחים, כולם אמרו שזה בית הספר הכי בעייתי בארץ. היום יש לנו את המצב אקלים הכי טוב בארץ. אנחנו מדברים על, תלמידים שלנו מדווחים על יחסי קרבה ואכפתיות מהגבוהים בארץ. ואתם יודעים שעכשיו שאני מדברת, אני אומרת חבל שלא שיתפתי בנתונים של המצב האקלים שלי דרך מצגת. תלמידים מדווחים על למידה שהיא מעוררת סקרנות, תלמידה שהיא מראה מסוגלות, תלמידה, על למידה שהיא בעצם קשורה לחיים, שיש בה רלוונטיות, על למידה שהם שותפים בה. תלמידים היום מדווחים שטוב להם בתוך בית הספר, תלמידים היום מדווחים שטוב להם עם החברים שלהם, תלמידים היום מדווחים שהם אוהבים להיות בבית הספר, והם פחות חשופים לבעיות אלימות, אם זה דיגיטלי ואם זה ממש אלימות פיזית, ואנחנו בכל הממדים הרבה מעל הממוצע הארצי, ומה שהכי מעניין שלפני 3 שנים נמדדנו במצב אקלים, גם היינו גבוהים מהמוצע הארצי, והיום נמדדנו רק לפני שנה, אנחנו גבוהים גם ממה שהיינו לפני 3 שנים. זאת אומרת, זה משהו שזה מתמשך, זה משהו שאנחנו עושים אותו כל הזמן, זה משהו שהוא מופנם ומוביל לתוצאות יותר טובות, וכמו שאני אמרתי, זה לא רק הציונים, זה בעצם הילד שגאה בעצמו, הילד שאוהב את עצמו, הילד שחושב שהשמיים הם הגבול, הילד שחושב שגם שאני לא מוערך אך ורק על סמך ציונים, הילד שחושב שהוא נמצא בבית ספר לא רק בשביל הבגרות, אלא הוא נמצא בבית ספר בשביל לשאוף לחיים טובים יותר, הילד שמסוגל לחלום. זה פשוט ילד שמסוגל לחלום, השמיים הם הגבול בשבילו. זה התקווה של כולנו. אם הדור הזה לא יפסיק לחלום, אז אנחנו בעצם אין לנו עתיד. כולנו אגב. הרב רפי דיבר על חיים משותפים, אני אומרת, זה הבסיס, זה לגרום לדור הצעיר לחלום שאפשר אחרת. אנחנו יכולים להגיע למקום הרבה יותר טוב, ובעצם הם העתיד שלנו. אנחנו היום חיים את ההווה, אבל מי שיכתיב את העתיד, זה דור העתיד שלנו. אז בשבילי, באמת, כשאני מדברת על העשרה האינסטרומנטלית, אני אומרת, אני אפילו לא קשורה למחקרים, אני לא בתוך זה, אני יודעת הלכה למעשה מה קורה אצלי בבית ספר, אני יודעת כמה זה עושה טוב לצוות, כי יש סיפוק
אישי בזה שאתה באמת ממצא את התפקיד שלך כמו שצריך. אני יודעת שזה סיפוק אישי שלי כמנהלת, כי אני כבר לא מדברת על 40% שאני יכולה לתת להם מענה, אני מדברת על 100% שאני יכולה לתת להם מענה, גם אם זה לא 100% זכאות, כי 25% מקבלים מענה אחר, הם מקבלים עוד כלים לחיים. אני מדברת על סיפוק של ילד שלמד להעריך את עצמו, ואני מדברת באמת על דרך חיים שמאפשרת, מצמצמת אירועי אלימות, דרך חיים שמאפשרת לילד להיות במקום טוב יותר. אני אספר רק על עוד משהו שהיה לנו ככה בשנה הזאת. אם חשבתם, אם למידה מרחוק, אז למה צריך העשרה אינסטרומנטלית? אז אנשים, אני חושב שיש מיסקונספציה מאוד גדולה במדינת ישראל. כל האנשים חשבו שביום שאנחנו עוברים לזום, אז עברנו ללמידה מרחוק. למידה מרחוק זה לא לקחת בדיוק אותו מערך שיעור שהיה בבית הספר, ועכשיו להעביר אותו מאחורי מסך. גם העשרה אינסטרומנטלית אפשר ליישם אותה במש בשיעורים מקוונים, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו עשינו השתלמות שלמה, שאנחנו בעצם לקחנו את כל הכלים הדיגיטליים, ואנחנו משם ניתחנו אותם, והכנסנו את העקרונות של העשרה אינסטרומנטלית, ולכן ביום הכי גרוע אצלנו, הנוכחות בזום הייתה 90%, וזה יום גרוע, וזה יום לא טוב, שלא היינו מרוצים מהתוצאות, וזה למה? כי גם הלמידה מרחוק הייתה מרתקת בזכות העשרה האינסטרומנטלית. אז הרב רפי, אני עוד לא קראתי את הספר, לא בגלל שאני לא רוצה לקרוא אותו כמובן, אבל אני יודעת שזה ספר שילווה אותי בחופשת קיץ, כי אני צריכה לשבת, למרקר, לכתוב, ללכת לימי הערכות שלי ולהגיד, תזכרו חברים, עשינו ויש לנו עוד מה לעשות. תודה רבה על ההזדמנות, אני חושבת שזה מודל שממליצה בחום, והלוואי והם יכולים ליישם אותו בהרבה בתי ספר. אני מסתכלת על הרבה תלמידים שמתפספסים, ואני אומרת, אבל אנחנו יודעים את הדרך, אנחנו צריך להאמין בזה ולעשות את זה. אז אני חושבת שזה מאוד חשוב, ובאמת אני מודה על ההזדמנות בכלל להכיר את מכון פוירשטיין על השיתוף פעולה, ותודה רבה שאפשרתם בכלל לחשוף על כל החוויה שהייתה. רבה, אני רוצה להגיד לך שאת מדהימה, אני פעם ראשונה לא פגשתי אותך אישית, אבל פגשתי אותך בתוכנית טלוויזיה שאת הופעת, ואני אמרתי לשרה, שרה, אני חייבת לפגוש את האישה הזאת, היא משהו, היא מדהימה, ואת פשוט מדהימה, פשוט מדהימה, ואני רוצה להגיד, אני מקווה שאת כותבת את מה שאת עושה, כי את חייבת לכתוב, את פשוט חייבת לכתוב. זה התוצאות, זה תוצאות, אבל בעצם אנחנו לא לומדים מהתוצאות, זה בסדר, אנחנו לומדים מהתהליך, כי מה שאת עשית פה זה בעצם, לפי דעתי, וזה הדבר המדהים, את בעצם גייסת את כל המערכת, זה לא שלימדת כמה מורים לעשות, אלא בעצם הפכת את כל המערכת מגויסת לדבר הזה, לדעתי זה חלום היה בטח בשביל ראובן, וחלום בשבילנו, את פשוט דגם בלתי רגיל לעבודה הזאת, זה פשוט ממש מרגש ומדהים, ותודה רבה לך. תודה, תודה, תודה רבה, ומזמנת אלינו תמיד. אנחנו נסדר את זה, שרה כתבה שהיא בדודה שלך, כדי שנשים לב כולם שהיא בדודה שלך. נכון. כן, אבל אנחנו נעבור לבא, בסדר? תודה רבה. תודה. וואי, אנחנו לא נגמור בשמונה, אני מקווה שזה בסדר מבחינתכם, שתשרדו אותנו. שרה, את פותחת את הבא? את מציגה אותי? לא, אז בסדר, אין בעיה. אנחנו עכשיו נעבור להצגת פרויקט קשת, אחד הפרויקטים החשובים שיזמה פרופסור נעמי הדס לדור, המבוסס על תורתו של פוירשטיין. ההרצאה תינתן יחד עם גברת חגית רצון, בבקשה. גיא, אני רוצה שתצרף את חגית רצון, או יופי, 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 נהדר. אני מתלבטת אם להעלות את המצגת, אתם רוצים מצגת? זה ייקח יותר מדי זמן. מה אתה אומר, רפי? הוא לא עונה לי. די עם מצגת, זה יעזור. די עם מצגת, תודה, אורלי, כמובן, היא יודעת להסקבל החלטות מהיום. אני כמה מילים מדבר על קשת ככה בצורה מסודרת עם מצגת, קצת כדי למי שלא יודע זה חשוב, ואני מאוד מאוד רוצה שחגית תמשיך אותי, כי היא תספר מתוך עצמה ומה קרה לה בתהליך הזה, ואיפה היא הייתה ואיפה היא היום וכולי. טוב, אז קשת, קידום שיתוף ותקשורת, בעצם נעשה
בהחלטה של רגע אחד, דרך אגב, רובל היה בישיבה הזאת, רפי, כשהחלטנו את זה, כשסיפרתי על מה שאני עושה עם, עם מתמודדים, ומישהו בתוך הישיבה אמר, תגידי, אם זה כל כך טוב, למה את לא עושה למשפחות? ולידי ישבה דוקטור פנינה וייס, שאתה גם מכיר אותה רפי, ואמרה, אתה אמרת, נעמי כבר עשתה. וככה התחיל פרויקט קשת. בעצם, הצבענו על זה לפני 15 שנה בערך, שהמשפחות לא מקבלות מענה מספיק למורכבות של ההתמודדות שלהם. וקצת, אני לא אעשה מזה תיאוריה גדולה, אבל המחלת הנפש היא מחלה מאוד מאוד מורכבת, אתם בוודאי כולכם יודעים אותה, אבל אחד הדברים הקשים שבה זה הסוד, הבלתי אפשריות לדבר על הדבר הזה, מיכל בהרצאה שלה דיברה על הדבר, על השנים שהיא לא יכלה לספר את זה לאף אחד, והבדידות שגרם לזה, והקושי בתקשורת בין המשפחה, ומשפחה שמתפרקת, ואז בעצם החלטתי שקורס שאני מלמדת אותו בתואר השני באוניברסיטה, קורס תיווך, אני לימדתי את זה קורס תיווך, הוא בעצם מתאים למשפחות, הוא בעצם מתנה למשפחות. אם אני למדתי תיווך לפני הרבה שנים, הוא בעצם שיפר את היחסים שלי בתוך המשפחה, עם הילדים שלי, עם בן הזוג שלי, עם הצוותים שלי, אז בוודאי זה ייתן משהו גם להורים, וכך בעצם, להורים, לבני המשפחה, וכך בעצם המשכנו, כשבעצם העיקרון שעמד מאחורי הדבר הזה, זה המחשבה, איך רפי אמר, הערך, הערך. אמרנו שכדי לעזור לבן המשפחה, עלינו קודם כל לעזור לעצמנו, כי בעצם אנחנו צריכים להתחיל להניע את הדבר הזה. ואחד הדברים החדשניים שאמרנו בתוך הדבר הזה, זה שבניגוד לטיפולים משפחתיים שדורשים להביא את כל מהמשפחה לתוך המשפחה, בעצם לתוך ההתערבות, לתוך הטיפול, אנחנו בעצם אמרנו, לא חשוב מי בא במשפחה, מספיק שבן אדם אחד יבוא מהמשפחה, ואנחנו נעשה התנאה של כל המשפחה. והדבר השלישי שהיה כמובן, זה האמונה שכל אחד יכול לשנות. תראו איזה תמונה יפה. אז קשת זה קורס, בעצם קורס של 15 פגישות, בעצם קורס אקדמי שהתאמתי אותו למשפחות. זה קורס אקדמי שבו הלומדים לומדים כמו סטודנטים. הם לומדים לתווך בתוך המשפחה שלהם, לילדים ולסביבה כולה. את רואה מרים שחלק מה... כן, פרופסור נעמי, רק אולי תלחצי שכולם יראו את ה... נכון, חבל שלא אמרת לי קודם. רציתי, לא היה לי נעים להפריע. לא, קודם כל חלק מהמצגת לקחתי ממיריאן, שהיא גם שותפה מאוד כיפית שלנו עכשיו, אז זה למשל משהו מהמצגת שלה. תראו, מה שאנחנו מלמדים בקורס, אני רוצה להדגיש את זה, כי הרבה מאוד קבוצות שאנחנו עובדים איתן בבריאות הנפש במרכזי המשפחות, הן קבוצות תמיכה, קבוצות עזרה, קבוצת ידע. אנחנו בעצם אמרנו שהקורס שלנו הוא קבוצת למידה. זה ממש קורס שבני המשפחה לומדים כדי לשפר את היכולות שלהם, שישפיעו בהמשך גם על הילדים או בן המשפחה החולה, וגם בסביבה שלהם, בתקשורת למשל עם הצוותים, עם הפסיכיאטרים, עם אנשי השיקום וכולי. אז ממש ממש הלומדים מקבלים הרצאות, אנחנו עושים סדנאות. אחד הדברים היפים שאנחנו עושים, ואולי חגית תזכיר את זה קצת, זה אנחנו עובדים על ניתוחים של אירועי חיים מתוך הסטודנטים, ממש שהם מביאים לנו אירועים חיים, ואנחנו דנים בזה ובודקים אותם על סמך עקרונות התיווך. אנחנו לומדים מהי קוגניציה. מהי קוגניציה? אחד הדברים היפים שקורים לנו בקורס, זה שאנחנו מלמדים את ההורים, את בני המשפחה, ההורים, לנתח מטלות בדרך קוגניטיבית, לפרק אותם, ואז יש איזושהי תובנה פתאום, שצריך להתאים בין המטלה שאנחנו נותנים לבן הזוג שלנו, לבן שלנו, ליכולת שלו, ולא כל דבר מתאים לכל אחד. אוכלוסיית היעד שלנו כבר אמרנו פחות או יותר, ואני רוצה בשתי מילים באמת, כי אני מאוד רוצה לשמוע את חגית, להגיד שהקורס הזה, שהוא הקורס שיש בו מנחה אחד שהוא איש מקצוע, ולפחות מנחה אחד שהוא בן משפחה, תרף חגית גם על זה בוודאי תספר, מבוסס על שלושה עקרונות, שלושה
בסיסים תיאורטיים. אחד זה כמובן התיאוריית ההשתנות הקוגניטיבית מבנית שלמדנו אותה מפוירשטיין, השני זה הדינמי קוגניטיב אינטרוונשן, זה הפיתוח שעשינו מפוירשטיין לתוך בריאות הנפש, והשלישי שמאוד מתחבר לשני הדברים האחרונים זה תפיסת ההחלמה, שבעצם מאמינה ביכולת של כל אדם ובזכות של כל אדם לחיות חיים עם משמעות בקהילתו, עם מחלתו, עם ומעל. הרבה מאוד קורסים נעשים, הרבה מאוד מחקרים נעשים. אנחנו במשך השנים, רוב הקורסים שלנו הם ניתנים לבריאות הנפש. אנחנו נתנו גם קורסים, אנחנו נותנים קורסים גם לליקויי למידה, לאנשים עם מוגבלויות שונות, לאוכלוסייה על הספקטרום האוטיסטי ועוד כהנה וכהנה. אני רוצה טיפה לתת לכם דברים שאנשים אמרו, ההורים אמרו בסוף הקורס. אני כהורה לוקח אחריות על רכישת כלים להבנת תהליכי חשיבה, וכיצד מסרים שלי מתפרשים ומשפיעים על אירועים בחיי היום יום. בעבר, שלא ידעתי מה עובר על הבן שלי, לא יכולתי לתווך באמת בינו לבין המערכת, רבב דיברה על שפה, אז הנה שפה. היום אני יכולה אכן לומר בפה מלא שאנחנו ציר חשוב, כי אנחנו מכירים את הילד שלנו. בקורס קיבלתי שפה, למדתי שלהיות רגע, שלהיות גמיש בחשיבה ובהתנהגות, צריך שיהיה בארגז הכלים שלי ושל בעלי כלים מגוונים. הקורס נתן לי תקווה, הקורס הוא כמו פעמון שמזכיר לי איך אפשר. באתי כדי להפסיק להתרגז, אני עדיין מתרגז, אבל לעתים גם יודע ומבין למה, ולעתים יודע איך לא. ויש כמובן הרבה מאוד תוצרים, הבן שהחל לדבר אחרי 6 שנים שלא הוציא מילה, הבן שאוהב כל כך ספרים והלך סוף סוף לסטימצקי לבדו, הזוג שנסע לבד לבלות בחול 2 שבועות, מה שלא עשה כל שנות מחלת ילדו, האם שסיפרה שמבינה אחרי שנים את סבלו, הרווחתי מחדש את זה. אני רוצה במילה אחת לסיים במחקרים שעשינו על קשת, ואני אומרת את זה כי התערבות קשת, קורס קשת הוא התערבות שהיא evident based practice היום, והיא מוכחת ראייתית, ובעצם מה שמצאנו, שהיא מחזקת את התקווה אצל האנשים, שהיא מרחיבה את הידע והביטחון ביכולת להתמודד, היא מרחיבה את ורסיות ואופציות פתרון לפתרון בעיות, היא מדברת על רכישת שפה, והיא מדברת על הגברת החוסן אצל בני המשפחה. אני רוצה לסיים בפסוק שאני אוהבת מאוד מפוירשטיין שאמר, אינני רואה את תפקידי לעשות את האדם מאושר יותר. תפקיד זה מצוי בידי האלוהים. תפקידי הוא לפתוח בפני האדם אופציות נוספות שלא היו בפניו קודם לכן, ובכך להרחיב לו את אפשרויות הבחירה. ואני מעבירה את רשות הדיבור לך, אגית. תודה, נעמי. דיברת על תוצרים, אז אני חושבת שהבן שלי ואני לגמרי תוצרים של קורס קשת. אני אתחיל מההתחלה מאיך הגעתי לקורס קשת. אז הגעתי לקורס קשת כשחשתי שאני במבוי סתום. התקשורת עם הבן שלי לא עבדה, ולא הצלחתי להניע אותו לשינוי מהמצב הפסיבי והאפתי שהוא היה בו. חשתי חרדה גדולה שאני עומדת לאבד אותו. הייתי מתוסכלת, כל דבר שניסיתי לא עבד. היה בי כעס על הבן שלי שלא עשה שום דבר, ובעיקר כעס על עצמי, כי איזה מין אימא אני, אם הבן שלה הגיע למצב כזה, ובנוסף לזה אני לא מצליחה לעזור לו. החוסר אונים היה גדול, כי לא ידעתי מה לעשות. הגעתי עם תקווה לקורס קשת, שהקורס הזה ייתן לי מענה ואיזשהו כיוון לפתרון הבעיות האלה. באותה תקופה עבדתי כפקידת ביטוח. העבודה לא הייתה משמעותית עבורי מעבר למשכורת שקיבלתי, ועזרה לי לקיים את עצמי. בעיקר זמני היה סביב ילדיי ומשפחתי. הדבר הראשון שלמדתי בקורס קשת היה לזהות מאיזה מקום אני מדברת, מהרגש או מהקוגניציה. לדעת להפריד ולהבין את השוני בין הדבר הזה לדבר הזה, להבין מה הכוונה שלי ומה המסר שאני רוצה להעביר, והיכן המשמעות שלי נמצאת בתוך הדברים האלה. למדתי להקשיב בדרך נכונה,
לנתח ולהבין את הכוונה והמסר שרוצים להעביר לי, ולמצוא בתוכם את המשמעות של אותו אדם. לתווך את מה שהבנתי מהנאמר, ואת השוני בין העמדות שלנו, במידה ויש. למדתי שיש לכל סיטואציה זוויות מבט רבות, וכיום אני יכולה להשתמש בהם כדי לתווך ולגשר על פערים בשיח לבין הבן שלי, או כל אדם אחר. נגעתי כאן במעט ממה שקורס קשת נתן לי והשינוי שיצר בי. קורס קשת הביא אותי להביט ולהבין סיטואציות בדרכים רבות ושונות, ושינה את ההבנה וההתנהלות שלי בצורה משמעותית, ומתוך כך גם את חיי וחיי משפחתי. לאחר קורס קשת יצרתי עם הבן שלי שפה חדשה ותקשורת שונה, שהצליחה לקרב וליצור הבנה בינינו. הבן שלי יצא מהבית לדיור בקהילה, והתחיל לתפקד ולתכנן את חייו, והתחיל לעבוד. עם הזמן הוא התקדם. הוא סיים קורס צנשים של צרכנים נותני שירות בבית ספר לשיקום, סיים קורס של קידום ובניית אתרים, וקורס בקרת תוכנה, QA, וכיום הוא מתכנן את לימודיו האקדמיים לתואר ראשון במחשבים. אני מקווה מאוד שהוא יצליח ומאמינה גם שיעשה את זה. סליחה, זה מרוב התרגשות אני ככה מתבלבלת. כיום, לאחר קורס קשת, זה כבר לא כיום, זה כבר הרבה שנים אחרי, התחלתי בפעילות בתחום המשפחות. הפעילות התחילה במסגרת מרכז משפחות, בתוך המרכז, בקרב המשפחות, ומשם התחלתי לפרוס כנפיים לפעילות ארצית רחבה יותר. עם השנים המשכתי בלימודיי ולמדתי DCI, לימודי תעודה, והתחלתי להנחות, להיות הורי מנחה בקורס קשת. עבורי זה היה דבר מאוד משמעותי, וסגר לי איזשהו מעגל מתלמידה שהגיע באמת מצב של הרגשה של מבוי סתום והרגשה של חוסר יכולת, פתאום לעבור למקום של מנחה, של הורי שמנחה ויכול לתת, שמרגיש שיש לו את היכולת לתת, היה שינוי אדיר עבורי. בהמשך התפתחתי והתחלתי גם להצטרף לפעילות יותר רחבה במסגרת של עמותת משפחות בריאות הנפש. היום אני חברת הנהלה בעמותה, לקחתי תחת אחריותי את תחום פיתוח הקשרים עם תחום השיקום, ואני מנסה ומצליחה, אני מאמינה, לקדם פרויקטים ברווחת המשפחה, המשפחות והמתמודדים שלהם. בנוסף, אני היום עובדת בעבודה שהיא מאוד משמעותית עבורי. אני בת משפחה עם ידע וניסיון במרכז למשפחות יהל. במסגרת העבודה שלי אני מקבלת לשיחות משפחות, אני מנחה קורסים וסדנאות ביחד עם הצוות, עם אנשי צוות של המרכז, עושה סדנאות למשפחות וגם לאנשי שיקום שעובדים בקהילה. אני מביאה את זווית הראייה של המשפחות לאנשי המקצוע ואת זווית הראייה של אנשי המקצוע למשפחות, ואני עושה פה תיווך, נעמי, וקשת יושבת לי ביום יום שלי בראש. זה לא יוצא, זה חלק מהחיים שלי, זה הפך מחלק מה-DNA. אני מלווה משפחות גם במרכז יעל וגם בעמותת משפחות בריאות הנפש. יש משפחות שפונות לעזרה לעמותה, ואני נרתמת לעזרתם. יש לנו צוות, לא רק אני לבד, צוות שפועל ועובר הכשרה כדי שיוכל לעזור למשפחות.
בין השאר, אני יחזור ליעל, בין השאר אני עוזרת בהכנת ימי עיון ביהל, היום עיון שיש לנו עכשיו ברקע הוא בשישי לשביעי, יום עיון מאוד מעניין, אני שלחתי לך הזמנה נעמי, בהזדמנות זאת אני רוצה להזמין פה את כולם ליום עיון שיהיה בזום בשביל השישי, שיהיה בנושא של מוטיבציה וטיפול בהקשר הרב תרבותי, אתם יכולים ליצור קשר עם יעל חדרה ולהירשם, אני חושבת שמאוד מעניין יהיה לשמוע נציגים מקהילות שונות בארץ שידברו על חסמים בדרכים לטיפול, בדרכים להבאה לטיפול. תגיד, בואי, אוקיי, אוקיי. בנוסף, אני מתנדבת במרכז הרפואי לב השרון, שם אני פעילה, אני נחשבת, נקראת, לא יודעת איך לה... התואר התפקיד זה נאמנת משפחות, אני מגיעה כל שבוע למחלקה, מקבלת רשימת משפחות של מאושפזים ויוצרת איתם קשר, לברר מה שלומם, מה הצרכים, עם הצוות בבית חולים יצר איתם קשר, מיידעת אותם על זכויות, במקביל מתעדת את הכל ומיידעת את הצוות בבית החולים, מה הצרכים של המשפחה ו... איך ניתן לעזור להם. אני אקצר פה, אני מבינה שלא נותר לנו זמן. תודה חגית, אני חושבת שמה שחגית מדגימה, בעצם זה איזשהו תהליך שהטריגר של התחלת הדחיפה שלה, התחילה באמת בקורס קשר, כשבעצם אני זוכרת את חגית כשהתחילה, היא הייתה מאוד מאוד מבוישת, לא בטוחה בעצמה, מרגישה חלשה וזה, ותראו היום מה היא עושה, ואני חושבת ששומעים את השפה שלה, אז שומעים את התיווך, כמו שרבב דיברה על שפה, אז ממש שומעים את זה. תודה חגית, תודה רבה. יש לנו הרצאה אחרונה, חבר'ה, תחזיקו מעמד, יש לנו הרצאה אחרונה של מתניה רגר, שהוא מרצה לחינוך מיוחד באונו, מרצה הוא מדאפ במכללות להוראה, והוא יספר לנו קצת על הקשר שלו עם ראובן פוירשטיין. מתניה, נכון אמרתי נכון? מתניה, אמרתי נכון? מתניה, אני נורא מצטערת שגנבתי לך את כל הזמן, אבל היה לי מאוד מאוד קשה להפסיק את המרצים הקודמים. אז בכל זאת יש לך ככה 10 דקות, תנסה להגיד את הדברים החשובים, ואני מאוד מודה לך שבאת. נתנו לך הרבה זמן לחכות. סליחה, גם אני רציתי, אם אפשר אחר כך בכמה דקות, בתור חבר של ראובן, אני לא יודעת מי מדבר, אבל... שמי אוסקר שוורצמן. כן, אבל אוסקר, תכף, אחרי... תקשיב. קודם כל נדבר, ניתן למתניה, מתניה התכונן ומאוד מאוד רצינו שתשמעו אותו. במידת האפשר, אם יהיה לנו זמן בשמחה, אשמח לשמוע לך, חבל שלא ידעתי קודם, אז הייתי מנסה לנווט את זה. אבל בואו נשמע קודם את מתניה, ואז נראה את הזמן. תוריד אותי גיא, זה בסדר, יופי. טוב, אז ערב טוב לכולם. קודם כל באמת נאמר תודה לפרופסור לידור וגם לדוקטור ניצן אלמוג על הארגון, על היוזמה של הערב הזה. וכמו שדיברו קודמיי על התרגשות, אז גם אני, למרות שאני רגיל לדבר לפני תלמידים ולפני סטודנטים, ועדיין זה מעמד מרגש בשבילי, ונקווה שבאמת נכוון את הדברים בצורה המדויקת ביותר. המפגש שלי עם תורתו של פרופסור פוירשטיין, היא בעצם היא פוגשת אותי בשני תחומים שיש ביניהם קשר. עבודה שלי כמורה לחינוך מיוחד, כמורה שילוב, ועבודה שלי בשנים האחרונות כמרצה וכמדריך פדגוגי. אני חייב להגיד שיש גם מבחינתי איזשהו מפגש נוסף, זה בעצם המפגש עם פרופסור חפצי בליפשיץ,
שהיא תלמידה של פרופסור פוירשטיין, שהיא מנחה את הדוקטורט שלי בבר אילן, ואני גם זוכה לעבוד לצידה בפרויקט עוצמות כמנגיש אקדמי, בפרויקט מיוחד שמשלב אנשים עם מוגבלות שכלית, התפתחותית, שמשתלבים באוניברסיטה, וכמובן היה אפשר רק על זה לתת הרצאה, וכמובן לא אני דווקא זה שיציג את זה בצורה הכי טובה, אני בטוח שפרופסור ליפשיץ ודאי תציג את הפרויקט שלה בצורה הכי טובה. אז אני אדבר על המפגש שלי כמורה שילוב וכמרצה וכמדריך פדגוגי. אפשר להגיד שהמסרים שאני אומר לעצמי והמסרים שהעברתי לצוותים החינוכיים ולסטודנטים הם אותם מסרים. אין משהו שונה, אולי טיפה. כמורה שילוב הרגשתי צורך מאוד גדול להישען על דמות גדולה. אני מאוד מאמין בזה שאדם צריך למצוא לעצמו איזשהו מקור השוואה בכל דבר שהוא עושה, ובאמת פרופסור פוירשטיין משנתו הייתה בשבילי השראה מאוד גדולה בעבודה שלי כמורי שילוב. אני משער שהזכירו, וגם זה ידוע, כן? מטרק שמי שנמצא פה הוא יודע, כל התפיסה הזאת של המוח הגמיש וההשתנות של המוח, זה דבר שמאוד מאוד עזר לי, לפעמים, לא יודע אם המילה כנגד זו מילה נכונה, אבל לפעמים אתה שומע קולות מבחוץ, שיכולים גם להשפיע על הקול הפנימי שלי, שאין סיכוי לאותו תלמיד, והוא לעולם לא יקרא, ולעולם לא יבין, ולעולם לא יתפתח, ויש קולות כאלה, וההישענות הזאת מאוד מאוד עזרה לי בעבודה שלי, וכמו שגם הזכירו מקודם, ההישענות הזאת היא גם משפיעה או השפיעה על הצוות החינוכי. והרבה מורים שבאמת ככה הרגישו שאין סיכוי וזה, בסופו של דבר אני פשוט כשליח של רעיון, לא כי אני איזה משהו מיוחד, גם זה הדביק אותם, האמונה הגדולה הזאת, והרבה תלמידים שאפשר באמת ערב שלם לדבר על זה, זכו להתקדם באמת באופן מאוד מאוד משמעותי. וזה בעצם נקודה שפגשה אותי כמורה שילוב. ואותם רעיונות אני גם אומר כמרצה. זאת אומרת, אני מלמד את הרעיונות של פרופסור פוירשטיין בקורס, כל מיני קורסים, אבל למשל בקורס מבוא לחינוך מיוחד, שזה קורס מבוא, זה קורס שסטודנטים פוגשים פעם ראשונה, מה זה בכלל חינוך מיוחד והתיאוריות המרכזיות, ומבחינתי זה ודאי אחת התיאוריות המרכזיות שצריך ללמוד בקורס מבוא, שזה בעצם הדבר שאיתו הם ילכו מבחינתי לאורך כל הקורסים ולאורך כל שנות עבודתם כמורים לחינוך מיוחד. הנקודה השנייה שמאוד ככה תפסה אותי, אומר זה המסרים שאמרתי למורים שעבדתי איתם וגם היום לסטודנטים, שאני מבחינתי מצפה שמורים לא יגידו את המשפט, התלמיד לא מבין. כן, זה משפט מאוד ערפילי, זה משפט שאין לו שום משמעות ואין מה לעשות איתו. ואני מצפה שהם ידעו לקחת את הפונקציות הקוגניטיביות
שפרופסור פוירשטיין לימד וכתב, ודרך זה הם ידעו לזהות את הקושי הספציפי, כי סתם להגיד, התלמיד לא מבין, זה גם יכול לייאש וגם זה לא אומר שום דבר. אז כבר אני קצת מקצר בגלל הזמן, אז היכולת של מורה לחינוך מיוחד באמת לפלח ולנתח את תהליכי החשיבה של התלמידים, מבחינתי זה קריטי לעבודה שלנו כמורים. ומתוך זה שאתה מזהה את הפונקציה החזקה או הפונקציה החלשה, מתוך זה אתה יכול לגזור אחר כך תוכנית התערבות מסודרת וממוקדת. הרבה מדברים על המושג אסטרטגיות למידה, אבל אני לא בטוח שתמיד יודעים בדיוק להמשיג את זה בצורה מדויקת, ומבחינתי זה ממש נותן כלי מאוד מאוד מרכזי בנושא של אסטרטגיות למידה. הנקודה האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה שוב, אני אומר את הדברים בקיצור, אני גם מבין שהרב רפי אמור אחר כך לסגור את הערב, לסיים את הערב, זה גם בנושא, פה זה המקום שלי כמדריך פדגוגי, המקום של לבנות מערכי שיעורים על פי העקרונות שפרופסור פוירשטיין לימד, אם זה הכוונה והדדיות, משמעות והרחבה. הנושא של הרחבה מבחינתי זה נושא מאוד מאוד מרכזי בבנייה של מערך שיעור, וגם בפועל שסטודנט או סטודנטית מעבירים שיעורים, אני מצפה מהם תמיד שאו בתוכן שהם מעבירים או בדרך ההוראה שהם מלמדים, התלמיד ידע בסופו של דבר להעביר לזה לעוד תחומים. בסדר? או בשיטת הוראה, המורה מלמד איזה עיקרון מסוים, והתלמיד ידע להעביר לזה גם למקצוע אחר, וגם בתוכן, שיפגוש את התוכן, גם את העקרונות, גם בתחומים אחרים. ואני גם מחבר את זה לתחום של כישורי חיים. זאת אומרת, הרבה מאוד מהעקרונות, אפשר לפגוש אותם גם בפונקציות הקוגניטיביות וגם במערכים. אני גם מחבר אותם לתחום של כישורי חיים. כל התכונות האלה, המטרות הוראה האלה, הם גם מתחברים לתחום של כישורי חיים, שמלמדים את הנושא הזה כידוע הרבה מאוד בחינוך המיוחד. אז זה מבחינתי המפגש שלי עם משנתו של פרופסור פוירשטיין, ואני מעביר את השרביט לפרופסור לידור. מתניה, אתה לא יודע כמה אני מודה לך שקיצרת בדבריך, אבל אני מבטיחה לך שאנחנו באיזושהי צורה ניתן לך במה אחרת, כי אני חושבת שהדברים שאתה מתאר הם כן מעניינים וחשובים, אבל אני מרגישה שאנחנו הולכים ומתמעטים ולא נוח לי עם הדבר הזה. אז תודה רבה בכל זאת שעשית את המאמץ, ובאמת אנחנו נמצאים ביחד שנינו בקריית אונו ונמצא הזדמנויות נוספות, אז אני מאוד מאוד מודה לך. אני רוצה לפני שאני מעבירה את רשות הדיבור לרפי, כי אני רוצה שהוא יגיד כמה מילים לסיום, אני רוצה להודות לכמה אנשים שמאוד מאוד חשוב לי להודות. אחד מהם זה גיא, שמלווה אותנו כל היום, בכל הערב הזה, וגם לפני זה מאוד מאוד בכיף, ועושה לי שקט נפשי בלתי רגיל. תודה רבה. ומגיע לך באמת, ולמעיין שחיברה בינינו, לפעמים החיפור הכי חשוב, אז למעיין. לתמר כמובן, שתמר, העוזרת המנהלית שלנו בבית הספר, שבימים האחרונים ממש לפתעה אותנו בכל השיגונות שלי של הרגע האחרון, טיק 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 טיק, והכל היא ניהלה בשלווה ובשקט ובמיומנות, אני מקווה שהיא שומעת אותי.
למרים שעזרה לנו במצגת שלא כמעט לא הראיתי אותה, ולשרה, לשרה יקירתי שממש כל כך כיף לעבוד איתה, וגם היא משראה לה אירוגה, שזה כל כך חשוב בקצב העבודה שאני עובדת. אז תודה רבה, ורפי, אני רוצה שככה תגיד כמה מילות פרידה. כן, תודה נעמי, אני רוצה להודות לכולכם. תעלו את רפי, רק ככה הערה באמת לא כל כך חשובה, אבל זה, את הספר אפשר לקנות בכל החנויות כמובן הספרים, אני קניתי אותו בסטמצקי, אחרי שקיבלתי את הספר מתנה, אבל לא חשוב. אז אפשר לקנות אותו, נכון? זה לא בעיה. חברים, תודה נעמי, באמת התרגשות מאוד גדולה, אני חושב שיכולתם לראות שאני, הערב הזה מפעים אותי, ואני אגיד לכם שמה שמרגש זה לראות שנבנתה פה משפחה מאוד גדולה, משפחה גדולה, משפחה רב-לאומית, אני לא רוצה לספר על המכון כך, אבל יש לנו 80 סניפים ב-40 ארצות היום, שזה סניפי מרכזי הכשרה, וזה הולך ומתפשט, אבל עדיין אני מרגיש עוד הדרך רב. ולכן כל אחד ואחת שהיו כאן, והם שותפים של רבב ושל נעמי ושל מתניה ושל חגית, ושל כל האנשים המדהימים שהיו כאן, הזכרנו כבר את דורון, יש לנו הרבה עבודה לכולנו, אני חושב שכל אחד הוא שגריר, שגריר של האמונה הזאת, של התפיסה הזאת, ואני חושב שגם מתניה בדברים שלו אמר שבסוף זה באמת איזושהי אמונה, זה גם בא לידי ביטוי מאוד בדברים של חגית, זאת אומרת, החברה העולם כל כך חשוך שאנחנו צריכים להעיר אותו, ואני מרגיש שהעולם חשוך, יש בו הרבה דברים יפים, אבל יש בו גם הרבה אתגרים, וצריך להאמין שאפשר לשנות, זה הדבר הגדול, ואני רוצה להודות לכם, ולהודות נעמי על הערב הנפלא הזה, שקצת הייתי נבוך, אבל אני חושב שהוא חשוב, כי אני חושב שהמטרה של הספר בסוף היא להדהד את המסר, ולהחיות אותו, ויש כל כך הרבה מה לעשות, ושנזכה כולנו יחד לעשות, ולעשות שינוי ולתקן עולם. תודה רבה לכולכם, תודה רבה נעמי ולכל מי שהיה. תודה רבה, ודש חמה חמה באהבה לטל. היא פה איתנו, היא רק... עוד יותר טוב, כן. לשותפה הנאמנה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה. לילה טוב, להתראות. יפים, נהנית איתנו.